סימן 1, 2, 3, 4, 5, ת' צדיק ג', כן? בסוף סימן ת' צדיק ג', סעיף ב' ברמה, מובא שם שבעל ברית אבי הבן והמוהל, מותר להם להתגלח לכבוד הברית, כן? אומר הרב, אבי הבן, הסנדק והמוהל. בסדר? בעל ברית זה סנדק בכל מקרה. מה? סנדק. לא אבי הבן? לא, בעל ברית זה... כן? אבי הבן, בעל ברית, סנדק. ומוהל. אז מעניין, יש בפוסקים דיון, מה הרמה יותר גבוהה, להיות מוהל או להיות סנדק? כן? הרמה כותב שבאמת באמת סנדק זה יותר מאשר זה, הוא מביא את זה בשם הראשונים, שבאמת באמת סנדק זה יותר ברמה יותר גבוהה, זה כמו כתרת קטורת, לכן לא נותנים להיות סנדק פעמיים לאותו אדם, אצל אותה משפחה, לא משנה, יש בזה הרבה עניינים. אבא איפה? אבא. איפה? איפה אבא? כן. אז האבא, באמת, הוא לא בכזאת רמה גבוהה, כי בכלל עין חץ, בכללי חיי אדם, בקדימה לעלות לתורה, כן? אז כתוב שם שאבי הבן הוא מגיע אחרי בר מצווה, לעומת סנדק שהוא מגיע לפני בר מצווה. כן? כאילו יש בר מצווה בבית כנסת, אז הסנדק הוא קודם לבר מצווה, ואבי הבן הוא מגיע אחרי הבר מצווה. למה יש פה קדימויות אבל זה... מה זאת אומרת? שאלו... שלישי. מה? אפשר... בסדר? מה זה? בבית כנסת יש איזה 20 מוסיפים, אז הוא אומר יאללה, כולם עולים, אז שיעלו את כולם. ולא בשבת, בשבת אסור להוסיף. בחול, סליחה, בחול אסור להוסיף. בחול. בחול, ביום טוב, כן? בחול המועד, סליחה. בחול המועד אסור להוסיף. בקיצור, בואו נחזור. גם ביום טוב אסור להוסיף. אז אומר הרב יצחק ניסים, תודה רבה, אומר הרב יצחק ניסים, שאם בברית פרטית מותר להתגלח ומנהגי האבלות בטלים, אז קל וחומר וכל שכן בברית של כלל ישראל, קודש בריך הוא וארצו. זה העברות שלו. שהוא אומר שברית פרטית, ברית פרטית מבטל דיני אבלות, זה דבר... קשה להבין את זה, כן? הרי אם האדם הוא אבל, יושב שבעה על הוריו, כן? יושב שבעה על הוריו, חלילה, והוא נהיה סנדק, מותר לו, כדרך אגב, סימן שנ"ו ברמה, מותר לו, אז, אבל אם זה בביתו, אז הוא לא מתגלח, מה פתאום? אז הוא מתגלח. אבל בספירת העומר כתוב שמותר, אז הוא אומר, מה ההיגיון שבדבר? הוא אומר, לא, אז רואים שכאשר יש איזו שמחה מאוד גדולה, שמחה שקשורה לברית בין ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, זה ההיגיון בזה, כן? שמחה מאוד גדולה, אז היא מוציאה אותך כרגע מהעצב, כן? מהעצב הלאומי שקיים, בסדר? בגלל שהשמחה היא שמחה לאומית, הברית זה שמחה לאומית, היא מוציאה אותך מהעצב הלאומי. אז כל השכן בקל וחומר, הוא אומר, כשיש ברית בין קודש בריך הוא לבני ישראל וכו'. מישהו שהוא עובר, מותר לו לא, כי הוא נמצא בעצב פרטי, אז השמחה הציבורית... אפשר להגיד גם שהבל על החורבן. לא, אז הוא אומר כן, כי ברית זה עניין כללי, זה לא עניין פרטי. אתה מבין מה אני אומר? אז אפשר להגיד גם פה שיש את האבל על החורבן. שמה? שאנחנו אבל לאומי, שעדיין לא נבנה בית המקדש. עכשיו תמצא שאלה, האם אנחנו באבל או בשמחה? בסדר. זה ישיר, בהלל, זה קשור. זה קשור לזה. אני אספר סיפור, כבר שאלת על ברית. כשהייתי בשיעור א', אז זכיתי קצת לשמוע את הרב בני אייזנר, זכר צדיק לברכה, שהוא היה גר ברחוב בן ציון, ליד מרכז הרב, נכון? רחוב בן ציון. מה? מאחורה. ליד משכן שמעון, מה? אני אומר, לכן אמרתי, כשבצעירותי, אז הוא גר שמה, יחד עם רב קלנר ורב טאו, כולם גרו שמה, והרב אלי בזק, כולם גרו באותו קריית משה, ולאט לאט הם בגיל, לקראת גיל 60, הם החליטו להתפזר, ושכבר יכולים לצאת החוצה, בקיצור, להשפיע על הערבים. אז היינו מגיעים אליו בליל שבת, מדי פעם היה אצלו עונג שבת. אז הוא סיפר סיפור, שראיתי אותו אחרי זה עוד כמה ספרים בשם תלמיד אחד במרכז הרב, בעצם זה הוא אמר שזה הוא, שממש כאשר מרכז הרב עברה למשכן שלה ברחוב, בשכונת קריית משה, אז זה היה שנת תשל"ג, כן? משהו כזה לקראת מלחמת יום הכיפורים. ואז הוא היה שיעור ב',
כן? ואז בשיעור ב' כשהם עברו למשכן החדש, אז בדיוק בנו את זופניק. אתם יודעים איפה זה זופניק? האולם הזה של חב"דניקים, לא? לא, ממש לא חב"דניק. למטה זה שטיבל שמה בגבעת שאול, אתה יורד ברחוב קוטלר, יש רחוב קוטלר, אתה יורד ברחוב קוטלר, יש את בייבד, משכן בעבד בקריית משה, כן? יש שם עניין שחרית היום, בזמני היה, עניין שחרית המאוחר היה ב-12:30, בזמן האחרון שאפשר, אידיאולוגי, כן? הם אידיאולוגי ב-12:30 בבוקר, שחרית, אבל פעם לא עשו שם שחרית, עשו שם רק... אז זה לא נבנה הבייבד, והיה את זופניק, וזופניק היה נחשב המרכז עם כל המניינים הגדולים והענקיים. אז הוא אמר שהמניין הכי גדול זה המניין של 7:45. אז היה שם מניין גדול של 7:45. והוא היה אז שיעור בית מרכז הרב, והרב ציודה כל הזמן דיבר, יום עצמאות, קודש קודשים, יום עצמאות. והוא החליט שהוא רוצה לזכות את הציבור של זופניק. אגב, אני זוכר שגם אני גרתי ברחוב קוטלר 11, התחתנתי בשיעור ג', אז שיעור ג' ד' גרתי ליד זופניק. אז באמת שחרית לפעמים הייתי הולך להתפלל שמה, היה שם עניין 1:08:30, אז היה שחרית הולך להתפלל שמה בשבת, ועשו את המחירות, כן, בדולרים, כאילו אפילו לא מדברים שקלים, $7, $10, כן, ככה. ככה הם מדברים, אני לא יכול לדבר שקלים אפילו, רק תבינו את הכיוון הרוחני, היחס לשקל של מדינת ישראל, עדיין בדולר, כן? מוכרים בדולרים. בקיצור, הוא אמר, הבית כנסת היה מלא מפה אל פה ביום העצמאות שם השחרית, הם כמובן אמרו תחנון, אז הוא רצה למנוע מהם לומר תחנון. אז איך הוא מונע לומר תחנון? כאשר החזן סיים את התפילה שלו, הוא צעק, הוא סיים, הוא רוצה להגיד תחנון, הוא אמר לו, ברית! טוב, ברית. שיש ברית שאביה בן בית כנסת לא נתחנו. טוב, אחרי התפילה כולם גידו, מזל טוב, מה אתה אביה בן, אתה מועד, אתה סנדק, אתה נימול, מה? ברית בן קודשא בריחו לכנסת ישראל לזרעך אתן את הארץ הזאת. זה חצי סיפור, שנייה. זה חצי סיפור. אני, כששמעתי שהסיפור הזה בשיעור א', אמרתי, ריבונו של עולם, עשה עמדי חסד. אמרתי לעצמי, כשאני אתחתן בעזרת השם, אם יוולד לי ילד, כדי שהוא יזכה אותי, שיוולד לי ילד, שהברית שלו תהיה ביום העצמאות, גם אני אעשה כזה, אבל זה יהיה אמת, כן? אני אלך לשטיבל גדול, כן? ואני אצעק להם ברית! אבל זה יהיה אמיתי, אני לא כל כך קיצוני כמוהו, כן? לשכנע את זה, אבל אני רוצה, כדי שהוא זיכה אותי, והבן הראשון שנולד ליהודה אריה, כן? נולד בתאריך שהיה יום העצמאות דחוי בו' אייר, כן? ככה יצא בדיוק שיצא יום העצמאות דחוי, ויצא לו ברית ביום העצמאות, זה הזכות. וכך עשיתי. היינו אצל חמותי, היא גרה בחשמונאים, יש לידינו מרכז יהודי גדול שנקרא קריית ספר, כן? מרכז יהודי. ואז הלכתי יש שם בית יצחק, משהו כזה, בקיצור איזה שטיבל ענק, ואני שם מגיע בשחריס, במניין השני, ב7, פרקולי וחיוניוס, מוכן לקיים את המצווה. אני מתפלל לכל צד ענק כמובן, והכל עם העצמאות, ואני עם כיפה סרוגה, וכולם מתפללים. ואז הוא מסיים את העמידה, ואז הוא רוצה להגיד, אני אומר לו, ברית! אז הוא אומר, מה ברית? אני אבי הבן! אמרו, תראה, יום העצמאות גם תחנון, גם כשיש אבי הבן. אמרתי להם כתוב! אז אמרו, יש שם איזה מוץ אחד, אמרתי, תראה, אנחנו כך מקובלנו, שיום העצמאות אומרים גם תחנון, גם כשיש אבי הבן. אמרתי, הרב בני אייזנר, תראה מה עשית! הם כבר לא מאמינים לי, כבר לעשות תקנה כנראה, אמרתי לעצמי, לעשות תקונה, שאם יש הצעה גבוהים צבועים, אז כבר לא מאמינים, אמרו תחנון ביום העצמאות שיש אבי הבן בבית כנסת. קיצור, זה היה המייסר. זה היה ממש... עצוב. ממש זה, כן. טוב, אפשר עוד להרחיב את זה. זה היסוד של הרב יצחק ניסים, להתגלח ביום העצמאות. היסוד הוא איך שאמרתי, עוד פעם, אתה יכול לסמוך על זה, אתה יכול לסמוך על זה, נשמע לך, לא נשמע לך, אבל הוא אומר עוד פעם, באבלות רגילה אין יותר להתגלח, כן? אין יותר להתגלח אם יש לך ברית. הסיבה היחידה על כורך
הסיבה שבאבל לאומי הותר להתגלח, אז הכורחה שבספירת העומר הותר להתגלח, זה בגלל שהאבל פה הוא אבל לאומי, כמו שבאתי גמרא במוצא ב' שהיה עולם שמם, שמם מתורה זה עניין ציבורי, זה לא עניין פרטי, עניין ציבורי. כשיש ברית מילה זה עניין ציבורי, כן? בסדר? עניין של כל ישראל, זה לא מצווה רק פרטית, אולי היא מוטלת עליך, בסדר? אבל אתה שליח הציבור, זה כל כך שליח הציבור, עד שכתוב בפתחי תשובה, בסימן רס"א ביורה דעה, שמי אם האבא רוצה למול את הבן שלו, תקשיבו טוב להלכה שעומד בפתחי תשובה וככה פוסק ערוך השולחן, אם האבא רוצה למול את הבן שלו אחר הצהריים, הבית דין לוקחים את הבן וממלאים אותו בבוקר. למה? יש דין של זריזין מקדימים למצוות, כן? והואיל והברית זה מצווה על כל ישראל, כך כותב בפתחי תשובה, על כל ישראל, כאבא הוא הזוכה הראשון, כן? הוא השליח הראשון. אבל מצווה על כל ישראל, אז אם האבא רוצה להפסיד את כל ישראל ולקיים ברית מילה בצורה של זריזין מקדימין, אז הבית דין צריך לקחת את הילד ולמול אותו עוד לפני שהאבא... זה לא דבר סוף. שמה? שאם אני רוצה להגיד לעשות את הברית ב7, אבל לא, הבית דין רוצה ב6. זריזין מקדימין למצוות, הכוונה, הרי יש כלל של תדיר ושלא תדיר קודם, נכון? אז קודם כל יש תפילה, כן? ואחרי זה ברית, אז לא מיד עושים את זה, כמו זה אחרי זמן תפילה, קודם כל. 2, כותב ערוך השולחן, שמה הגדר של זריזין? הוא אומר, כל משהו לפני חצות היום, עדיין יש לזה את המעלה של זריזין. אולי יש עוד מעליות, עוד יותר זריזין מזריזין, כן? אבל המעלה של זריזין זה כל שזה עוד לפני חצות היום. בסדר? לא יקחו לך את הילד. יש לי שאלה, הרב יצחק ניסים זה היה הראשון לציון. נכון. שהוא היה אנטי ציוני חריף עד שהוא כמו מדינת ישראל. מיום שהוא כמו מדינת ישראל הוא התהפך מצד לצד ונהיה, נראה לי, הרב הציוני הכי גדול שקם במדינת ישראל, הספרדי. הוא היה עם הרב קוק. לא עם הרב קוק. לא. הוא היה אחרי זה, הוא היה יחד עם הרב אונטרמן. ולגבי הזריזים מקדימים, הרב אמר פעם שזה מחלוקת. שמה? זה מחלוקת, אם מישהו מקדים אותו במידה או לא. כן, אמרתי, פתחת תשובה בערוך השולחן, לא כולם מסכימים עם זה. לא, רק באתי לבטא את העניין של הצד הציבורי שפה, כן? והצד הציבורי, אז יש מי שאומר שאפילו לוקחים לו את המצווה, כי זה עניין של כל ישראל, הברית מילה זה עניין של כל ישראל נקראים מולים. ואם מישהו לא רוצה למול את הבן שלו... אז לוקחים את האבא וממלאים אותו עוד פעם. מה זה לא רוצה למול? קצבה לכל ישראל. קיים היום. קיים, כן. מה אפשר לעשות? מה נעשה? מצווה על כל ישראל. היה לי מקרה בבית כנסת, אבל לא באתי לספר, אני רציתי לדבר עם עצמאות, על ילד לא נימול שבא לקרוא בתורה, לעשות בר מצווה. איך יודעים את זה? מה זה? איך יודעים את זה? האבא יהודי, האמא יהודייה, האמא החורגת שלו, כאילו אמא שלו התגלה שם מאבא, כמו רוב האנשים בשכונה, שהאמת, אני חייב לומר שאצל רוב האנשים בשכונה המצב הכלכלי השתפר מאז שהם התגלו פלאי פלאות. כאילו כל פעם האבות... צד שזכה בכסף כנראה נשאר בצפון תל אביב. לא, ממש לא פעם, לא פעמיים, מגיעים כל מיני אבות דתיים לבית הכנסת, מחפשים מנחה, נגיד, אני נמצא בבית כנסת של 7, 6, אז מחפשים מנחה, אני אומר להם, אין פה מנחה, וואו, יש בית כנסת גדול, לא תראה, אתה דתי, אני רואה, אתה גר פה בשכונה, הוא אומר, לא, אשתי והילדות והילדים גרים פה בשכונה. אז אני שואל, ואיפה אתה גר? אני גר בבת ים, אני גר בחולון, אני גר במקומות שהם יותר פריפריה. אז אמרתי לו, ואיפה גרת לפני זה? אמרתי, גרנו פעם שמה. אמרתי, איך אשתך עברה לפה? אמרתי, ואז התגרשנו, היא פתחה עסק לבד, והיא עושה כסף, לא אחד ולא שתיים, ממש ככה. בקיצור, בואו נחזור לזה. יום העצמאות, אז רק אני נסגור, ואומר הרב ניסים, ממילא כשהברית האלוקית, כן, של ישראל וקודש בריחו בא לידי ביטוי, שזה שמחה ציבורית גדולה, כן, אז ממילא בטל העניין הזה של איסורי האבלות. בכל מקרה, רבותיי, העניין ההלל, פעמיים בש"ס מוזכר עניין הלל על ענייני גאולה ותשועה. המקור האחד זה מסכת פסוחים, דף ק"י"ח, כן? ק"י"ז, עוד שנבדוק את זה, אנחנו לא זוכרים את הכל, בעל פה. אז כתוב פה ככה, כתוב
זה לא שלי, נכון? כתוב, כתוב, זה קוף יוד, עד היה בן מסמיכה, הנה, כתוב בקוף יוד זין עמוד ב', וכן כל פעם שנגאלים אומרים הלל. אני מחפש את זה. רגע. הנה, כתוב ככה. והלל זה מי אמרו, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותו, את ההלל, ההלל שאנחנו אומרים, בסדר? ההלל שאנחנו אומרים על פי פסוקים בתהילים, על כל פרק ופרק. ועל כל צרה וצרה, שלא תבוא עליהם, ולכשנגאלים אומרים אותו על גאולתן. בסדר? כך אומרת הגמרא, שאת כל ההללים שאנחנו אומרים במשך השנים, אומרים בפסח, אומרים בחנוכה וכו', בעצם מאיפה תקנו את ההלל הזה? שנביאים, לא, ראש חודש משהו אחר, ראש חודש זה מנהג, כך אומרת הגמרא במסכת מגילה, שבכל מקרה כל פרק ופרק וכל צרה וצרה כשנגאלים מהם, אז אומרים את ההלל. אז זה המקור לדבר. ככה אומרת גמרא אחת. סתם מעניין אותנו מה זה פרק ופרק, כן? מה זה? מה זה פרק ופרק? אני קורא את זה עוד פעם. כתוב, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שאומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה, שלא תבוא עליהם, ולכשנגאלין אומרים אותו על גאולתן. אז מה זה על כל פרק ופרק? כל שלב אז זהו, אז אפשר להגיד על כל פרק ופרק, על כל שלב ושלב של ישועה, נכון? כל שלב. מה זה? אבל אפשר גם להבין שפרק זה בלשון פורקן, כן? פורקן זה ישועה, בסדר? על כל ישועה וישועה, וכל צרה וצרה, בסדר? כאילו כל צרה וצרה כאילו הפורקן ופורקן... כל צרה וצרה, כל ישועה וצרה. לא, זהו, אני אומר, לא, אז הוא אומר ככה. על כל ישועה, לא, אז אני רוצה להגיד שתי דברים. יש... לא, שים לב מה הוא אומר. על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהן, ולכשנגאלים אומרים אותו על גאולתן. כן? זה אומר ככה. אני רציתי לומר, אני לא מצאתי מי שמדבר על כל פרק ופרק, כן? המשמעות המילולית. אני ראיתי בשוטנשטיין שהוא מפנה להרבה מקורות, שפרק יש אומרים שהכוונה לישועה, והוא הביא איזה מפרש, כן? שככה מסביר. אבל, שפרק הכוונה צרה, הוא מביא איזה מפרש שמסביר. אבל אני רציתי לומר אולי כזה דבר. יש ישועה שלא קשורה לצרה, נכון? דוגמה. עכשיו נבנה בית המקדש מהשמיים, שכתוב רש"י בדף מ"א פסוקה, כן? בית המקדש יורד מן השמיים. זה ישועה? כן. ישועה. אז יכול להיות שהדבר הזה אומרים... הלל. שאנחנו בצרה. מה? לא, אז אני אומר, יש צרה, טוב בוא ניקח משהו אחר. נאמר שעכשיו יורד גשם של זהב מן השמיים. בסדר, זה ישועה, כן? אבל לא משנה, מתחיל לכל אחד מישראל לצמוח בגינתו דירה שהוא יוכל לגור בה, כן? דירה מזהב. זה ישועה גדולה, זה איזשהו נס גדול, נכון? נס גדול. אז דבר כזה, וגם אם היית בצרה ונגאלת ממנה, למרות שנגאלת ממנה, לא נגאלת למשהו יותר טוב ממה שהיית מקודם, רק יצאת מהצרה. מה הגדר של הדבר? זה גדול. אז כתוב הנגב פורח, זה ישועה גדולה, וזה לא, זה כן צרה, לא צרה, לא משנה, אבל זה... לא, אז אני אומר, יש מצב אני אתן לך עוד דוגמה. עם ישראל הגיע לארץ ישראל ובנה את המקדש, כן? אז ישועה גדולה, זה לא קשור לצרה, כי לא היה מקודם צרה. לא, הייתה גלות. לא הייתה גלות, הם יצאו מצרים, קיבלו תורה, עכשיו הגיעו לארץ ישראל ובנו את בית המקדש. הייתה גלות מצרים, אבל יציאת בסדר. מצרים אומר עליהם. אומרים הלל ביציאה, כן. מה? הלל יציאת מצרים, לא לכניסה לארץ. אבל עצם אני אומר, אז אני שואל, אני לא יודע למה הפסיקו לומר את זה, האם כאשר, טוב בקיצור זה פורקן ופורקן, בוא ניקח את גיפשותו שעל כל צרה, על הסוף, בסדר? לפחות על הסוף, על הצרה שיוצאים ממנה זה בוודאי אומרים הלל, כן. אבל הרב אמר גם יוצאים בלי מעלה, אבל בפורים רואים לא ככה.
אומרים, ישת עבדי אחשוורוש עננו, ניגענו מהצרה, אבל לא עלינו למעלה. שנייה. עוד שאני אגע, זה הגמרא הזאתי, עוד שאנחנו נגיע לגמרא שאתה עכשיו מזכיר. בסדר? אבל זה מסביר, תצטרך להסביר את הגמרא פה, לא איך שהרב אמר. למה? אני אמרתי לך, על כל צרה וצרה, גם אם חזרת אחורה, לא על פי כן? אחורה, הכוונה, לא קנית מדרגה יותר גבוהה ממה שהיה מקודם, כן? אבל אי אפשר להסביר ככה. למה? הגמרא השנייה, מה שבפורים. לא, בפורים כתוב משהו אחר. בפורים כתוב שבגלל שאנחנו בגלות, בחוץ לארץ, אז לכן לא אומרים... יש שם כמה תשובות. אנחנו עוד מעט נקרא אותו בפנים. בסדר? אם אחרי שנגיע לשם, בסדר? אם תקושה תגיד, בסדר? יפה. אז זאת גמרא אחת. בגמרא הזאת, רבותיי, רואים שלומר הלל זה לא דבר מדאורייתא. זה תקנת נביאים, נכון? זה תקנת נביאים. לעומת זאת, בגמרא מסכת מגילה דף י"ד עמוד א', אומרת הגמרא שצריך לקרוא מגילה בפורים. שואלת הגמרא, אם אומרים, אומרת הגמרא, איך חכמים תקנו להוסיף מגילה על פורים? הרי כדי לתקן איזו תקנה, כן? לישראל צריך למצוא איזה רמז בתורה, כן? ככה גמרא שלנו נזכיר כרגע שהיא דרבנן, לא דרבנן, לא צריך רמז בתורה. בכל מקרה זה דרבנן הראשון שתקנו לישראל בתור משהו שמחייב את כל ישראל. שזה לא דבר של שמה, כל הגזרות, נגיד, נטלת ידיים, זה תוקן בעבר הרחוק, זה שלמה המלך, אבל זה תוקן בגלל סרח תרומה, בסדר? שלא ייגעו בתרומת טמאה, לא נגיד זה כרגע. בכל מקרה, התקנה הראשונה שנתקנה לא בגלל שמה תעבור עבירה, אלא תקנה בפני עצמה, בסדר? כמו נר חנוכה, נר חנוכה זה תקנה, נכון? זה לא גזרה שמה תעשה עבירה. התקנה הראשונה שנתקנה בישראל, היא הייתה לגבי קריאת מגילה. אז אומרת הגמרא שהם חיפשו איזה רמז בכתוב, חכמים הכתבונים, לעשות תקנה חדשה. אומרת הגמרא, מאיפה הם למדו את זה? אומרת הגמרא, מה מעבדות לחירות אמרינן שירה, ממיתה לחיים, לא כל שכן. אומרת הגמרא ככה, הרי כשישראל יצאו ממצרים, כן? אומרים על זה, הם אמרו את שירת הים, נכון? אמרו שירה, אמרו הודעה להשם. אז ממילא כמו שהם אמרו שירה והתורה הכניסה את שירת הים לתוך התורה, כן? כמו שיש לזה חשיבות, ככה גם חכמים תקנו לקרוא את המגילה, שזה חלק מהשיר הודעה להשם על התשועה, וזה קל וחומר. מה מעבדות לחירות? אומרים שירה, נכון? בפסח, ממיתה לחיים, לא כל שכן, הרי מיתה וחיים זה צרה יותר גדולה שיצאת ממנה מאשר עבדות. אומרת הגמרא, יחי, הלל נמי, שואלת הגמרא, אם ככה גם שיגידו הלל, למה רק אומרים קריאת מגילה? הגמרא מביאה 3 תירוצים. תירוץ אחד, שלא אומרים על נס שבחוץ לארץ הלל. בסדר? והואיל ופורים נעשה בפרס, אז ממילא לא אומרים על זה הלל. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, אומרת הגמרא, שבאמת צריך לומר הלל. וחכמים תקנו לומר הלל. ואיך אומרים את ההלל הזה? במגילה. על ידי קריאת מגילה. כן? בעצם הקריאת מגילה זה התחליף להלל. בסדר? מה? זה ההלל, נכון. זה כאילו התחליף לקריאת הלל הרגילה. זה ההלל באופן מחודש החנדי. תירוץ שלישי, אומרת הגמרא, הכתי עבדי אחשוורוש ענן, דהיינו. זה היה מעבדות לחירות. כשזה היה מעבדות לחירות, אז ממילא, בואו נקרא את הגמרא עוד פעם, אומרת הגמרא, כתוב, אנחנו אומרים בהלל, הללו עבדי השם, כן? ולא עבדי פרעה, נכון? הללו עבדי השם. אז כשאתה אומר הללו עבדי השם, אז ההלל מסתדר עם יציאת מצרים. למה? בגלל שאתה מודה להשם, הללו עבדי השם, במילא, ברור שאנחנו עבדי השם ולא עבדי פרעה. אבל להגיד הללו עבדי השם על פורים, הלא הכתי עבדי אחשוורוש ענן, ובעצם יש יתרון לגאולה מאשר
מיתה לחיים. כאשר זה מיתה לחיים, נכון שתסתכל בחומר, מה מגלות לגאולה, משעבוד לגאולה, אתה אומר, אז כל שכן מיתה לחיים, הוא אומר, כן, אבל יש גם צד שני, נכון? מה הצד השני? שמגלות לגאולה, אתה הופך להיות עבד השם. ממצב של צרה, של מיתה לחיים, עדיין אתה לא עבד השם לגמרי, כי אתה עדיין משועבד תחת האומות. בסדר? יפה, אני חושב שיש לך שאלה? כן. כן. תחזור לשאלה עכשיו. זה לא, הרב אמר בגמרא ההיא, בגמרא בפסחים, בק"ז. כן, שכל צרה וצרה לכשנגאלים ממנה, אז מי אמר לך שאנחנו משועבדים תחת עבד אחר, תחת ממשלה זרה? אולי אנחנו נגאלים מהצרה, היה, מה? לא, דוגמה, זה בסדר. זה גם הביאור הפשוט, כי איך הלשון פה? הלשון פה זה מעבדות לגאולה, על כל צרה וצרה כשנגאלים. כן. הביטוי של גאולה זה יוצאים מעבדות לחירות. כן. גם רש"י שם כותב, כמו בחנוכה. נכון, רש"י בפסחים, נכון, אז מה השאלה? אז הרב אמר בהתחלה שהביאור בפסחים זה כל צרה, העיקר שיהיה הורדת החיסרון. נכון. אז מה זה סותר? נגיד חנוכה זה בדיוק היה הורדת החיסרון, היוונים ניסו להחסיר את ישראל, וצריכים להסיר את היוונים ולחזור, לכאורה, למצב הקודם של בית המקדש מתפקד. הרב יכול להגדיר מצב קודם איך שהרב רוצה, אבל תמיד אפשר להגדיר מצב קודם כאומה חופשית, ואז תמיד זה לחזור לאומה חופשית. הבנתי. אבל בפורים להגדיר מצב קודם זה לא כל צרה וכל... אז אני אגיד לך, הר"ן הסביר פה במגילה שהכת עבדי אחשוורוש ענן זה בעצם תירוץ לכל הגלויות, כן? שכל זמן שעם ישראל בגלות, אז ממילא אנחנו לא יכולים לומר הלל, כי אנחנו לא יכולים להגיד עלו עבדי השם. אבל אם בארץ ישראל יהיה מצב, בסדר? בסדר, זה תירוץ לגלות. אבל אם בארץ ישראל יהיה כזה מצב, אז אפשר לומר הלל. כמו ששת הימים. מה? כמו בששת הימים. כמו שת הימים, נכון. בכל מקרה, שנייה. בכל מקרה, אומר החתם סופר בשלוש מקומות. באורח חיים, סימן קס"ו, בעוד מקום באורח חיים שאני לא זוכר, וביורה דעה סימן רל"ג בסופו. פשוט חתם סופר. הוא אומר שיש סתירה לכאורה. פה כתוב במסכת פסוחים מי תיקן לומר את ההלל? נביאים, נכון? וכאן כן? כאן במסכת מגילה, הגמרא עושה קל וחומר כן? עושה קל וחומר, מה מיתה לחיים, נכון? מה מיתה לחיים? יש מצווה לומר הלל, נכון? בפסח, כמו שבפסח אומרים הלל, כן? ולכאורה, מה? שיעבוד לגאולה. כן? יש שיעבוד לגאולה, אומרים הלל, יש מצווה לומר הלל, כן? וגם עם ישראל אז אמרו שירה על הים, נכון? אמרו שירה על הים, מיללו את הקדוש ברוך הוא. אז לכאורה יש מצווה מדאורייתא לומר הלל על מיתה לחיים, בסדר? למה מדאורייתא? מה? אנחנו רואים שהתורה הכניסה לתורה את שירת הים. זה היה ראיה. אבל זכור זה קל וחומר מהתקנה של דרבנן, של הנביאים הראשונים. מה זה? עוד פעם? הנביאים תיקנו, הנביאים ראשונים, משה ואהרון, כן. אז הם תיקנו מדרבנן. אמירה, לומר הלל... נכון, אבל אתה רואה שאת שירת הים, התורה הכניסה לתוך התורה שבכתב, נכון? אז רואים שעל כורחה זה דאורייתא. למה? מה זאת אומרת? אז מה אם התורה הכניסה את זה לתורה שבכתב? היא אמרה שבאותו דור נהגו את המצווה דרבנן. אז איך זה נשאר לדורות? לא, זה לא מסתבר. אגב, נביאים ראשונים, מי אמר שזה משה ואהרון? סליחה? בשעה שעלו על הים, מי יודע שם? לא, כתוב, נביאים ראשונים תכנון לישראל, לא כתוב שזה היה משה ואהרון. אבל מי זה בשעה שעלו על הים? לא, את ההלל שאנחנו אומרים בפסח, כן? אז נביאים ראשונים תקנו לישראל שכל דור ודור יאמרו הלל על צרה שיוצאים ממנה ונגאלים ממנה, כן? זה התקנה של נביאים, כן? אני לא הבנתי את הגמרא ככה, אני תמיד הבנתי שהכוונה שהנביאים הראשונים שבאותו דור... אני לא הבנתי ככה. בכל מקרה, אני אגיד את החתם סופר, בסדר? בואו, מה החתם סופר כתב? החתם סופר כתב שבאמת מדאורייתא יש מצווה להודות להשם על השואה, מקל וחומר. כמו שישראל אמרו על הים את שירת הים, והתורה הכניסה את זה על תורה שבכתב, זה אומר שהדבר הזה יש תוקף של דאורייתא. אבל התורה לא ציוותה להגיד. לא, הפוך. אז אם התורה רשמה את זה, וזה היה כמו שדרבנן, זה לא היה נשאר לה בתורה שבכתב, נכון? זה לא היה נשאר בתורה שבכתב. אם התורה כתבה את הדבר הזה, סימן שזה המשך של המהות של תורה שבכתב,
שזה דאורייתא, כן? זה כאילו החשבון של החתם סופר. זה הסקת. מסקנה. אפשר להתווכח עם זה. מה? כן, אפשר להתווכח. למה, מה אתה אומר? שהוא רוצה לומר שהם קיימו מצוות דרבנון? גם מתוך ההלכה שנביאים ראשונים בכוונה משה ואהרון. אין פה שום רמז, אם תיקח את זה, אין פה שום רמז שזה משה ואהרון. כן? אבל אם מבינים שזה נביא, תקנו את ההלל של הים, אז ברור שזה משה ואהרון, מי עוד תיקן שם? הנביאים האחרים... לא הבנתי. הנביאים הראשונים תיקנו... שנייה. לא הבנת ככה. הנביאים הראשונים תיקנו שעל כל צרה וצרה אומרים הלל. זה מה שהם תיקנו. כן? מתי כתוב פה, איפה זה... תקרא. הנה. שיר שבתורה, משה וישראל אמרו בשעה שעלו מן הים, והלל זה מי אמרו, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל. לא, אז... כתוב ככה. פה מדובר על הלל הגדול, נכון? פה כתוב ככה. באשרי תפילה ובהודאה והללויה. גדול מכולן הללויה, נכון? שזה כאילו ההלל הגדול. אמר רבי יהודה בר שמואל, שיר שבתורה... שזה שירת הים? כן. משה וישראל אמרו בשעה שעלה מן הים. והלל זה מי אמרו? מה הכוונה והלל זה מי אמרו? השיר הזה שבתורה. מה זה? בוא נראה רש"י. והלל, לאחר שעברו דכתיב ויאמר בן אנוש תתפלל לא לנו פן יעבור פרעה וחילו אחרינו. נביאים שביניהם תקנו להם לישראל שאומרים אותו על כל פרק ופרק ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עלינו. כשנגלים אומרים אותה על גאולתן. אז מה זה נביאים שביניהם? והלל זה מי אמרו הכוונה? בוא נאמר שזה הלל הגדול. מה? אם זה שירת הים, כן. שזה היה הלל בזמנם. כן. אז אם זה שירת הים, אז ודאי שזה משה ואהרון. נכון. וגם אם אתה מסביר שזה הלל הגדול, עדיין אתה יכול להגיד שזה משה ואהרון. כאילו, זה מאוד הגיוני. טוב, בסדר. אני כרגע רוצה להגיד לחתם סופר, בסדר? בוא נגיד לחתם סופר. החתם סופר אומר דבר כזה, שהוא אומר, וזה מובא כאן גם פה בהגאות האחרונים על מסכת מגילה, שמדאורייתא צריך להודות להשם על הנס שעשה. לאו דווקא בהלל. הדרך איך לעשות את זה, בסדר? איך לקיים את המצוות דאורייתא, את זה הנביאים הראשונים תקנו לומר בהלל. אבל הוא מסביר את השאלה שלו במסכת מגילה. שמה? הרי הוא בא להסביר למה מסכת מגילה... הוא לא בא להסביר. שזה מצווה דרבנן? לא, הפוך. במסכת מגילה, משהו שזה קל וחומר, שכמו שישראל אמרו שירה לים, ושם זה ודאי דאורייתא, אומר החתם סופר, אז זה דאורייתא. ופה כתוב נביאים שביניהם, שיעשו בכל דור ודור, משהו שזה משהו יותר מאוחר. נכון? ולא משה רבנו ואהרון. כן? אז הוא מתרץ לו, הנביאים אמרו איך לקיים את זה, לא מה לקיים. להגיד על להודות להשם זה חובה דאורייתא. בסדר? איך לעשות את זה תקנו הנביאים האחרונים, הנביאים שביניהם. בסדר? זה החתם סופר. מגיע הרב עובדיה וטוען ולפי זה יוצא שיש חובה מדאורייתא לומר הלל ביום העצמאות, כי חכמים תקנו להודות להשם דרך צורת ההלל, ואם אתה לא אומר הלל ביום העצמאות, אבל לפחות אתה עושה מנגל להודות להשם על יום העצמאות, אתה אומר לו רבנו שלום תודה על מה שהחסד שעשית לי, בסדר? אז אתה מקיים מצוות דאורייתא לא על פי הדרך שחיים ציוו, ואז אחרי זו שאלה, האם אחרי שחיים אמרו אופן מסוים איך להודות להשם, כן? אמרו דרך מסוימת איך להודות להשם, האם אתה יכול לעשות אחרת? שזו שאלה כללית בכל התורה. דוגמה, אדם שאין לו מגילה כשרה, האם יש ערך שיקרא מתוך מגילה לא כשרה, בסדר? שזה דיון. עכשיו רבותיי, אני חושב שצריך לנו לקרוא. טוב, סוגריים, הסתכלו, זוכר איזה אחרון בדף ה' במסכת מגילה, הוא דן מה קורה למי שבגיל שיש פורים שנדחה, כן? פורים חל בשבת, לא קוראים את המגילה בשבת, קוראים אותה ביום ראשון, נכון? בסדר? דוחים את פורים שמטלטל את המגילה ברשות הרבים, נכון? לא מקדימים? לא. פורים משולש, לא? פורים משולש זה שפורים, לא, אני אדבר על מי שבמוקפים שדוחים את זה לאחרי זה, בסדר? מצוין. עכשיו, מה קורה למי שבשבת הוא לא בר מצווה, ורק מוצאי שבת הוא נהיה בר מצווה? שמעתם? בשבת שבו חל התאריך של פורים, י"ד באדר, או ט"ו באדר, במוקפים, הוא לא היה בר מצווה, אבל בט"ז הוא נהיה בר מצווה.
הוא צריך לקרוא מגילה או לא צריך לקרוא מגילה? כן, מה? לכאורה כן, כי חכמים תקנו שדוחים אם בגלל שבת. מה הכוונה שדוחים? הרי מדאורייתא! אומר המלך שלמה, אחרי נזכרתי זה. הרי מדאורייתא, מתי צריך, מתי חל חובת ההודעה על פורים? שבת. מה? בשבס. רק אחרי אמרו לך, איך תודה על הנס שקרה בשבת? תודה עליו יום אחרי, בסדר? יום אחרי תעשה את זה. אבל החיוב, כן? החיוב חל בט"ו, במוקפים, לא בט"ז. אז מי שיש לו בר מצווה ביום העצמאות שנדחה לא צריך להגיד. כן, זה אותו יסוד, שמעתם? זה אותו יסוד. אגב, מפה הרב אריאל, מכאן הרב אריאל דן לגבי יום העצמאות שנדחה. כן? לא, הלכה, האם מברכים? האם אפשר לברך על הלל ביום העצמאות שנדחה? זה יותר חמור, זה יום הזיכרון בדרך כלל שזה נדחה. מה? זה יוצא יום הזיכרון כשזה נדחה. כן, נכון. אז לא משנה, יש בזה דיונים. לא, אני רציתי להראות לכם כאילו את הדיון של מלאכת שלמה, בסדר? שהוא כאילו מבין על פי, הוא מביא את החתם סופר. הוא אומר, על פי החתם סופר שיש מצווה מדאורייתא, אז יש מצווה מדאורייתא, זה בתאריך שקרה הנס, כי אז קרה הנס. אז איך עושים את זה אחר כך? הוא אומר, כן, חכמים אמרו שהחיוב מתחיל עכשיו, כן? והקיום שלו יהיה אחר כך. אבל החיוב מתחיל עכשיו, אז אם אין חיוב, בסדר? אם יש בחור שנהיה בר מצווה בט"ו, ובט"ז נותנים לו לקרוא מגילה להוציא את כל הציבור ידי חובה, יכול להיות שהוא לא יכול להוציא את הציבור ידי חובה, נכון? כי החיוב שלו זה חיוב של דין חינוך, ולא חיוב של בר מצווה. החיוב שלו חל בט"ו. אז ככה הוא רוצה לומר. תסתכלו בדף עמוד ב' שם באחרונים יש לו גמרות חדשות שלו זבדר וזה, שם את כל האחרונים, אז זה שם. אז נחזור למצוות. אומר הרב עובדיה, אז מה יצא? יצא שלפי כל הדעות, עכשיו לא נפסקה הלכה בין שלושת הדעות שאמרתי, יש שלוש דעות למה לא מלל בפורים. דעה אחת, חוץ לארץ. דעה שנייה, המגילה זה ההלל, בסדר? דעה שלישית, איך? הקראתי עבודה חשבון שזה שהר"ן מסביר כי אנחנו חוץ לארץ. לפי שלושת ההסברים, צריך להגיד עליו ביום העצמאות, נכון? לכאורה. לפי ההסבר שזה מחוץ לארץ, כן? מה? זה קרה, הנס קרה בארץ. לפי הדעה שאומרת שהקרטה זה הלליה, אז בסדר, אין קרטה, נכון? עוד לא תקנו מגילת יום העצמאות. יש מגילת העצמאות, מגילת יום העצמאות. זאת אומרת, קריאתה זה תהיה הידע. ושלוש, עקדתי עבדי אחשוורוש ענן, אז אנחנו לא יכולים להגיד, אלו עבדי השם, זה לא נכון. זה גוף, יש מדינה. יש כאן גם הצלה... זה גם בארץ ישראל, ואנחנו גם תחת שלטון עצמאי. לא, זה גם הצלה ממוות לחיים וגם שחרור. אני אומר, זה גם הצלה ממוות לחיים וגם שחרור, זה הכל ביחד. אז לכאורה יש לנו את כל הסיבות... היו באמת תחת אחשוורוש. מה? זה עקדתי עבדי אחשוורוש ענן. הגמרא אומרת, מה? אחשוורוש חי ואומר להם מה לעשות. לא! כל אלה שעבוד הגויים יכולים... ברור! הרבה טוענים שגם היום. ארצות הברית אומרת לך להיכנס למשא ומתן, לשחרר מחבלים. אתה רצית לשחרר את המחבלים. לא באמת, היית צריך לשחרר מחבלים. שטענה הזאת עדיין כן. יאיר לפיד אומר לך. בסדר, אני שומע. באמת, זה אחת הטענות של הרב עובדיה, מאוד קשה לקבל אותה. אני שומע. אגב, לכן אומר הרב עובדיה, שגם לפי שיטת הרמב"ן, שאומר שאסור למסור חלקים מארץ ישראל, כן? בימינו מותר למסור חלקים מארץ ישראל, למה? כי אנחנו בעצם אין פה מדינה, אנחנו רק זרוע של אמריקה. אז מילא שאתה מסר חלקים, אתה פשוט, זה מדינה של אמריקה, זה דבר מאוד קשה. זרוע של חייזרים שנמצאים איפשהו ב... מה זה? תמיד יש לך תירוץ שאנחנו זרוע של איזה מין. אנחנו זרוע של קדוש ברוך הוא, כן? לא משנה, אתה מבין, אנחנו... לא, זה דבר מאוד קשה לעיכול, אתה מבין? כי היום לפי זה אין אף מדינה בעולם חוץ מאמריקה. גם אמריקה לא, וגם... זה דבר מאוד קשה לומר. השאלה אם אתה מדינה ככל המדינות, יש לך זכות לעמוד על עצמך. כן? כאילו, יש איזה אחד ראש ממשלה שאמר לו מזמן, מדינת ישראל היא מדינה ריבונית והיא תחליט מה לעשות. כן? ברוך השם, זה ביטוי של הריבונות שלנו, אבל זה ביטוי לריבונות. בסדר? יש אפילו בחנוכה, ברמב"ם הוא סופר 210 שנים, כולל... למעלה 200 שנה. למעלה 200 שנה, שכולל מלכות הורדוס, שהוא מחשיב את זה חזרה מלכות לישראל. כן, עוד שנדבר על זה, עוד שנדבר על זה. שנייה, עוד שנדבר על זה. עכשיו רבותיי, אומר הרב עובדיה, יש לי כמה טענות, למה שלכאורה, למרות שעל פי הגמורה,
במסכת מגילה יש חובה לומר הלל מדאורייסה, ועל פי הגמרא בפסוחים דף ק"ח יש גם צורה איך לומר את זה על ידי הלל, כן? אף על פי כן יש לי כמה טענות למה לא לומר הלל. היו שתי תשובות לרב עובדיה. יש הרבה תשובות לרב עובדיה, אנחנו לא נדעים כולם כרגע, יש כמה תשובות לרב עובדיה. אני כרגע רוצה את הטענות העיקריות שלו. טענה אחת, שאיתה הוא מתחיל, שהוא טוען שזו טענה הכי חזקה, שהנס לא נעשה לכל ישראל. כן? לא נעשה לכל ישראל. רק נס, ובאמת כך כתוב בכל הראשונים, כן? גם תוספות בסוג דף ממ"ח, אומר את הדבר הזה, שרק נס שנעשה לכל ישראל רק עליו המולל. בסדר? בסדר? כך כתבו הרבה מאוד ראשונים. לפי זה אומר הרב עובדיה... רוב ישראל בארצות הברית. לא, הנס נעשה רק לתושבי ארץ ישראל. מה עם חנוכה? איך זה יכול להיות? מה עם כל הפליטי השואה? אבל קודם כל זו, הטענה הראשונה, אני אומר, קודם כל מה הטענה? חנוכה הוא טוען, זה שבית המקדש חזר לתפקד, והקורבנות מכפרים על כל ישראל, כן? אז אתה צודק, אבל זו הטענה שלו. עכשיו, הטענה היא, הנס של הצלה בוא נחשבן, ממיתה לחיים, זה באמת נעשה, כאילו, בצד הטכני של ממיתה לחיים, כן? זה נעשה רק לתושבי ארץ ישראל. למה? כי בארצות הברית אתה יכול לחיות טוב, יש לי הרבה אנשים שקרוב משפחה שגרים בארצות הברית. בפולין? לא, בסדר, אבל תראה, אחרי השואה היו... אחרי מלחמת העצמאות. אחרי השואה, שזה לפני מלחמת העצמאות, היו שני סוגי יהודים. כאלה שברחו לארצות הברית, וכאלה שברחו לארץ ישראל. ככה זה התחלק, בגדול. עוד כמה יהודים במדינות מוסלמיות. לא משנה, עוד כמה, כמה זה היה? 50%? מה? כמה זה היה? 50% היו? רוב היהודים ברחו לארצות הברית. כן, עדיין רוב היהודים בארצות הברית. לא יודעים איך עכשיו בדיוק, אבל עד עכשיו... לפני כמה שנים זה לפני שנתיים. יש את הנושא של התבוללות, מה? הקיבוץ הכי גדול היום. כן, אני מסכים. אבל בכל מקרה, זה שלוש שיטות, וזה לא מכנס כרגע. בכל מקרה, אבל הטענה שלו שהנס ממיתה לחיים, הוא נעשה רק לתושבי ארץ ישראל, שהם היו אז המיעוט, וממילא הוא לא נעשה לכל ישראל, וזה לא דומה לבית המקדש, שבית המקדש מכפר על כל ישראל, כן? מכפר על כל ישראל, וממילא זה הצלה לכל ישראל, ממיתה לחיים, על ידי הכפרה שהוא מכפר עליהם עוונותיהם, וככה הוא... ממיתה לחיים, בעבודת בית המקדש. צודק, ככה הוא אומר. אז עכשיו, אני לא באתי לחלוק לרב עובדיה, אבל לשאול שאלות מותר. אני אומר, לכאורה, באופן פשוט, בעיניים שלי, אני מנסה להיות ישר, לא מגמתי ולא זה, לכאורה, הקמת המדינה זה הצלה ממיתה לחיים, נכון? שלא כל אחד ואחד מישראל היה עם החרב על הצוואר, כן? בסדר? אבל כן, כל יהודי שיש לו בעיה בעולם היום... זה נכון, אבל מצד שני זה הצלה אמיתה לחיים לעם ישראל. עם ישראל היה נשאלת השאלה עכשיו, שבעצם אנחנו נראה שזו השאלה שחורזת בעצם את כל הטענות של הרב עובדיה. בסופו של דבר גם, היום ממשלת ישראל גם כן פועלת לשחרר ולגאול ולעלות לארץ. ברור, כן, אני אומר, שימו לב שהנקודה שעכשיו אני יכול לומר, זה הנקודה שהיא בעצם, שחורזת את כל הטענות של הרב עובדיה. האם אתה מקבל מושג כזה של כלל ישראל כמציאות? כן? אתם מבינים מה אני אומר? אנחנו מכירים דבר כזה, מציאות הלכתית. מציאות הלכתית, כן. יש מושג של כלל כמציאות הלכתית. הדבר הזה חורז את כל הטענות החרדיות, וביניהם חלק מהטענות של הרב עובדיה, שהם לא מקבלים שלכלל ישראל יש מציאות לאומית שיש לה הגדרה הלכתית. בסדר? בסדר? כן מקבלים את זה. לא מקבלים את זה. נגיד, בטענה של הרב עובדיה על ארץ ישראל לעומת פיקוח נפש, הוא טוען, לא מצאנו אף פעם מצווה שדוחה פיקוח נפש, חוץ משלוש עבירות חמורות. אבל גם בשושן היו בכלל ישראל. מה? גם בשושן כלל ישראל לא היה, הוא היה יהודים בארץ ישראל. מה זה? גם בשושן, זה לא היה, כולם היו בשושן, כולם היו לא בשושן, הם היו בבת כוש, הוא הולך על כל העולם. הוא הולך על כל היהודים. כל העולם.
אומרים הלל, מה השאלה? בכל מקומות שהם, מה אתה רוצה? זה בכותב, הרוב היהודים היו בחוץ. לא, זה חוץ לארץ, אבל אם זה עניין של כאילו ממוות לחיים, אז זה היה ראוי מצד זה, כי זה מתקלל את כל ישראל, הוא רוצה להרוג את כל היהודים בבת אחת, או את רוב ישראל. הרי סך הכל זה גלות בית ראשון, נכון? חלק בבבל, חלק בשם, אז גמרנו, זה כל ישראל, מארץ ישראל בפנים ובבל בפנים, כל אגב, אפשר לראות את הקמת מדינת... מה? בטוח היה מישהו בטיול בצבא. לא, ברור, אבל כמובן, בסדר, אני כמובן כל היהודים והיהודים, אבל כמובן רוב ישראל, בסדר? אפילו רוב ישראל. לפני השואה לא היו רוב ישראל בארצות הברית? לא. סבבה, אז אי אפשר לראות את הקמת מדינת ישראל כהמשך לגאולה בעצם מהפסקת לא יכול לראות את זה ככה. אבל אני אומר, השאלה היא מקבלת את המציאות הזאת שזה נקרא הצלה מוות לחיים בגאולה לכל ישראל, כשיש אישות לאומית לעם ישראל בארצו. כי אם באמת, ואני מסכים עם זה, אם באמת אתה לא רואה את מדינת ישראל כישות לאומית של עם ישראל, אז באמת ההצלה נעשתה לחלק מישראל, אומנם בארץ ישראל, אבל חלק מישראל. ואז כל הראשונים שלפחות אני ראיתי אומרים שאם זה נעשה לחלק מישראל, אז לא אומרים הלל, והמאיר כותב, מכל מקום יגידו הלל בלי ברכה. אבל חוץ מהמאיר כולם לא יגידו הלל, כן? וזה אומר עובדיה הטענה הכי חזקה, זה לא נעשה לכל ישראל. אז מילא על חנוכה, בית המקדש, אני יודע מה זה בית מקדש, ואני יודע שבית המקדש שייך הוא מכפר על כל ישראל, ואם אלה זה מיטה לחיים, בגלל בגלל א' רצו, טוב, כאילו יש מכפר על כל ישראל, אבל אתה עכשיו רוצה להגיד שזה שיש עם ישראל בעולם כישות לאומית, לא כהרבה יהודים ששייכים לאבות אבותיהם שיצאו ממצרים, אלא כישות לאומית, לזה יש ערך הלכתי, וזה נקרא הצלת כל ישראל, את זה הרב עובדיה לא מקבל. וזאת הנקודה שאתה חוזר, הטענה השנייה. הטענה השנייה, כותב הרב עובדיה, כן. אני רק רוצה להבין, הרב אמר שכל הראשונים אומרים שזה נס שנעשה לכלל ישראל, נכון? כן. לכל ישראל. לכל ישראל. אבל, ויש אחרונים שמסבירים משהו אחר בראשונים בנוגע לחנוכה? לא מכיר. בסדר? יפה. האחרונים, רבי דוד פרדו שאל לגבי חנוכה, כן? וזה התירוץ שהוא תירץ. רבי דוד פרדו, אחד האחרונים, חכמי ישראל, גאוני ישראל, כתב את דרכי דוד על המחילתא. כן. יש איזשהו גם משהו הלל עם קהילה ספציפית נעשה לנס, נכון? זה על קהילה ספציפית, זה המאיר כותב על בלי ברכה, ומה שכן, הם עושים אותו יום טוב, כן, כיום נס, כן, זה נכון. אבל זה עדיין, מי אמר שזה פותר מכל דיני האבלות וכל דיני הזה, אתה מבין מה אני אומר? אם זה קהילה פרטית, זה לא בטוח שזה פותר. יש קהילה שעושים, נכון? מה? כן, יש קהילה שעושים על, יודע מה, יש כמה ניסים, יש פורים בוונציה, ויש פורים, כן, יש כמה חגיגות של... פורים קטן לטבריה. מה זה? ש? פורים קטן לטבריה. פורים קטן לטבריה, לא מכיר, כן, יש... זה מולך חושב שהוא היה באזור, וזה כל... יש לו, כן, יש כל פורים קטנים, ודאי יש פורים קטנים. בקיצור, זה הנקודה. נקודה שנייה טוען הרב עובדיה, הנס, ביחס לפורים, הוא אומר, לחנוכה הוא טוען, הנס היה, כל הניסים שעליהם הלל, הם תמיד היו מעל הטבע. הוא מוסיף לב, מעל הטבע. חנוכה, מעל הטבע. יציאת מצרים, בוודאי, כל הבחורים מתים, עם ישראל יוצא, קריאת ים סוף, כן? כל הדברים הם מעל הטבע. מגילת אסתר? מה זה? כאילו מה עם פורים? ואז הוא שואל, מה עם פורים? כן? מה עם פורים? אז שנייה, קודם כל הטענה היא שרק נס שהוא מעל הטבע, אני מסכים שיש מי שאומר, כן? מעטים מול רבים. לא, אני אומר, זה אומר בתפילה. הוא אומר, גמור... לא, אני אומרת על יום עצמאות. מה? גם ביום עצמאות. לא, מעטים מול רבים זה עדיין יכול להיות שאחד יניס 1000 ומאמיניך. אבל פורים, הוא אומר... זה נס בחנוכה. מה? אני אומר, עוד פעם. לא, בחנוכה הוא טוען שעיקר הנס זה נס פך השמן, שזה עצמו, אני מסכים שכתב את זה, אבל מי שיסתכל ברוב המוחלט של הראשונים, הרי כולם שואלים מה היה הנס ביום הראשון, נכון? אז הם אמרו ניצחון
מלחמה, כן? לפחות חלק מהתירוצים, כן? אמרו ניצחון המלחמה, והמהר"ל כותב, מה פתאום שייך לומר הלל על נס? הלל בוודאי זה על ניצחון המלחמה, בעמוד כ"א של נר מצווה, מה פתאום הלל אומרים על הצלה מוות לחיים, לא על זה. אז קיצור, אז זה הכיוון שם. אז מה פורים? הרי פורים גם כן היה, אז הוא אומר, כן, זה שאחרי שהמלך חזר בו, אחרי שהוא נתן את ההסכמה לימן, ראו את כל היהודים, ואז הוא חזר בו, כן? אז גם הדבר הזה הוא נקרא נס מעל הטבע. זה לא נגד חוקי הטבע. זהו. מי אומר את זה? מה? זה הרב עובדיה טוען. נגד... הרב עובדיה טוען. לא, כי אחרת אם אתה אומר שזה רק מזה, אז מה זה בפורים? לא, אבל בפורים לא אומרים הלל. בפורים לא אומרים הלל. זה שהגמרא לא אמרה את זה. שנייה, הרי מה הנביא אומר לישראל? הנביא אומר לישראל, האם הרה וילדה אישה, כן? ביום אחד, עם ישראל בבת אחת, זה נס שעם נוצר, כן? שעם ישראל מקים מדינה, איך כותב רבי יעקב מעמדין הקדמת בית אל, הסידור שלו, בית יעקב, יש לו הקדמה, הוא אומר, מה היה הנס הכי גדול של עם ישראל? הוא אומר, הרס"ג כותב שהמן, זה שהמן ירד, זה הנס הכי גדול בישראל, כן? למה? כי הוא ירד 40 שנה, זה רצוף. הוא אומר, ויש לך נס גדול מזה, גם הוא לא היחיד, גם חובת הלבבות כותב את זה, חובת הלבבות כותב שנס יציאת מצרים הוא שווה לנס קיום ישראל בגלות. אומר רבי יעקב מעמדין זה הרבה יותר גדול, כי יציאת מצרים זה היה רגע אחד, או יום אחד, או שנה אחת, עם ישראל בגלות זה שם, זה למעלה מ-1500 שנה, ככה כותב בזמנו, הוא עדיין קיים, ועם ישראל מצליח לחיות בכל מקומות בשבטיהם, ושומרים על זהות, וכולי, זה נס שהוא גדול בעיניי מנס יציאת מצרים. אז קל וחומר, כשעם ישראל חוזר מארבע כנפות הארץ ומקים מדינה עצמאית בארץ ישראל, זה, אם זה שעם ישראל קיים בגלות, אז זה שהוא מצליח אחרי שהוא קיים, שהיית מסתכל על מבט אחדותי, אבל כשאתה מבין שעם ישראל קם לתחייה, זה פילי פלאות, זה מזעזע, אין מילים, איך יכול להיות שעם 1800 שנים בגלות שומר על זהותו הלאומית, ושב לתחייה בארצו ומקים בית מדינתו, מעטים מול רבים, זה נס שלא נשמע כמוהו בכל ההיסטוריה של עם ישראל, זה גדול מיציאת מצרים, בוודאי שזה גדול מיציאת מצרים. יציאת מצרים ממש כדי שהוא משגיח על עם ישראל שנה, ועוד 40 שנה במדבר, יפה מאוד. התנ"ך, עוד 900 שנה כל זמן הנבואה, זה יפה מאוד. אבל שהקדוש ברוך הוא כביכול עזב את עם ישראל בשעותם בגלות ומשגיח עליהם בתוך הגלות, מביט מן החלונות, מציץ מן החרכים, מה שלא עשה לכל גוי, דבר שלא אלפי שנים, 1800 שנה, ובסוף הם חוזרים לפה. זה דבר, זה נס במובן הזה שלא רק יציאה מגדרי הטבע, זה לא יציאה מגדרי הטבע, זה מגלה שהטבע של עם ישראל הוא טבע ניסי. זה הטבע, אין מילים לבטא את הדבר הזה. אז לא, באמת, זה פשוט מזעזע, כשאתה חושב על זה ככה. זה דבר מזעזע, אתה רואה כאילו עם נקבר מתחת לאדמה, פתאום אתה רואה, זה כמו, אתה יכול, פעם כשהיינו קטנים, היינו מגיעים לים, אז היינו ככה מכסים את הכי הקטן, כיסיתי אותו בחול, כן? אז כיסיתי אותו בחול. אני הייתי אז בן 11, הוא היה בן 8. אז הרעיון היה כאילו שצריך לעשות אותו, כאילו מישהו כזה קם מהאדמה, וזה. במישור לאומי אתה רואה עם פתאום אחרי שואה, אחרי פיזור, אחרי הכל, שפות שונות, לא מכירים, הרי זו הטענה של איראן, נכון? אם פעם שמעתם את איראן, את אחמדינג'אד מדבר, אז הוא אמר, אני זוכר, עשו לו לפני 5 שנים, אז הוא אמר שהוא בטוח ינצח את הציונים. הוא אמר, תראו, הציונים זה לא עם. אין דבר כזה עם ישראל. אחד דובר טורקית, אחד אמהרית, אחד רוסית, אחד גרמנית, אחד פולנית, אחד מרוקאי, אחד פרסית, כל אחד דובר משהו אחר. זה עם! ככה יש לנו עם! זה לא עם! אין לזה שום צורה של עם! אין להם היסטוריה משותפת, אין להם טריטוריה משותפת, אין להם כלום משותף, מה אתה רוצה? כן? אגב, גם אחרי הייתי מסכים איתו, שעם ישראל זה לא עם, כן, אנחנו עם התורה, כן? עם התורה. לא, אנחנו עם ישראל! זה פלא! זה פלא, אחמדינג'אד טוען, הם עם התורה, הם דתיים, אנחנו ניתן להם להיות בכל מקום, שיהיו תחת שלטון שלנו, הם יהיו דתיים.
אנחנו עם, חזרנו לתחייה, ולמרות כל ההבדלים בעצם מתנוצץ אצלנו שורש אבותינו שנסתר מאיתנו מעולם. פלאות, מה יותר גדול, מה יותר פלא? שזה מלך, סליחה על הביטוי, מג'נון, פעם אומר לאמן תרוג אותם, ואחרי זה שולח רצים ופרושים והחרשתפנים, ואת כל האלה שולח אותם, תגידו להם לא, שיחזור בו? זה נס יותר גדול מאשר עם ישראל כאן בתחייה. הוא לא חזר בו. מה? הוא לא חזר בו. מה הוא לא חזר בו? הוא לא אמר אל תהרגו אותם. הוא אמר אני מרשה לכם להוסיף עוד... בסדר, נו, זה... אחשוורוש מלך שוטה היה! וזה, כן. אני לא מצליח להבין איך הרב עובדיה אמר את זה. אם חבר היה אומר לי את זה, הייתי אומר לו, אל תגיד דברים ש... כן, אבל הוא פרסם את זה בחלק ו' סימן מ"א, פשוט יביע אומר. אבל איך הוא אומר את זה? מה הוא חשב? אתה שואל אותי? אני שואל, אני לא מבין. אני בענווה, עפר לציפורני כפות רגליו ועפרם. אני לא יודע, אבל אני מזדעזע, אני לא מבין איך אפשר לומר על א' ב'. מילא על ימין שהוא שמאל, אבל על א' ב', א' זה לא ב', אין מה לעשות. ימין ושמאל הם לא מילא מחוברים לשורש, לאחד. ימין הוא ימין של שמאל, שמאל של ימין. א' ב', אי אפשר לומר, זה שקר באמת, יש תהפכים. אני לא מבין את הדבר הזה. הרב, זה, אנחנו כאילו מתבססים על זה שזה פשוט לכולם שזה נס קום מדינת ישראל! שם ירוך! הרב עשה קל וחומר, אבל מהגלות, כאילו שהנקודת ההנחה היא להישאר חיים בגלות, זה נס יותר גדול ממציאת מצרים, ואז עשינו קל וחומר. קל וחומר שהנס הזה מסתיים! שהנס הזה נגמר בקום מדינת ישראל! זה פלא בל יתואר! זה לא קשור לגלות באמת. זה לא באמת קשור לגלות. פשוט יציאת מצרים. שינוי הדת של אחשוורוש זה נס יותר גדול מיחיד רבים. עזוב אותך, חזרה לארץ ישראל. מה עזוב אותך? לא, נגיד... אני כולי באטרף, הוא מה זה עוד? אבל שינוי, זה שאחשוורוש שינה דעתו. אנחנו רואים שהוא, הגמרא אומרת, הרג את אשתו מפני אבו ואבו מפני אשתו. אז הוא שינה דעתו פעמיים. כמה נסתת? בוא נגיד 3 הללים בפורים. יש... שינה דעתו, הוא כל יום משנה דעתו, מה הבעיה? בכלל פורים, להגיד שפורים זה נס מעל הטבע. נו בחייך. יש עוד טענות כתוב שנשים חייבות בנר חנוכה. למה? כי הן היו באותו הנס. מסביר התוספות, מה זה איפה הן היו באותו הנס? הם היו עיקר הנס, נכון? ככה הוא מסביר, שהנס נעשה על ידי יהודית, אחרת החשמונאים. אז מה היה הנס? נר חנוכה יהודית לנר חנוכה יהודית, מה היא עשתה? ברור שהנס היה ניצחון, זה פשיטה. זה פשיט, כתוב שנשים חייבות בנר חנוכה שאף הן היו באותו הנס. אז מה לפי הראשונים שאומרים שגם הם היו בתוך הנס, זה במקדש וזה, אבל לפי הראשונים שאומרים, כן? ברור שאם היה פה איזה מימד על-טבעי מסוים, אבל להגיד שאת ההלל אומרים על הצד העל-טבעי, אומרים את זה למוות מחיים. גם פשט הגמורה בפסוחים, על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם, אומרים אותה גדולה, למה להמציא עוד תנאי? למה? מה קרה? קודם כל הגמרא כבר ממציאה תנאים ואומרת שבגלות לא אומרים עליהם. אם הגמרא ממציאה תנאים בסדר, אבל למה אתה צריך להמציא תנאים? עכשיו, בכלל לא רלוונטי לדון בהשוואה בין פורים לבין יום העצמאות, מכיוון שבפורים לא אומרים הלל, כן? אומרים הלל, או לא אומרים, או אומרים, לא משנה, יכול להיות שאומרים על ידי המגילה. גם אם לא אומרים, התנאים שבגללם לא אומרים. לא, אני אומר, התירוץ של הרב עובדיה שמדובר במשהו לא טבעי, והוא לא שאלה על פורים. למה זה מי שאומר שקריאת המגילה זה ההלל? רק לפי השיטה הזאת. מה? בסדר, אבל אתה אמור להסתדר עם זה. הרי כל השיטות האחרות חולקות על זה, כי הם אומרים, לא, זה לא נקרא צורת הלל, אבל העיקרון הם לא חולקים. יש לרב עובדיה עוד טענות? טענה שלישית. שלא ניצחת באמת במלחמה והיו לך הרוגים. שנייה. טענה חמישית. טענה שלישית. טענה שלישית של מדינה חילונית. עכשיו, ריבונו של עולם. מדינה חילונית. גם מדינה חשמונית. האם בגלל זה לומר הלל על הגאולה? אני לא מבין. שלטון מושחת. לא, אז הוא אומר ככה, תראה, מה אתה רוצה? הייתה לך הצלה, היה לך שחרור. לא, היה לך שחרור מאיפה לאיפה? מגיהנום אחד, הרי הוא מביא שם את הגמרא במסכת מגילה, גדול המחטיא יותר מן האורגו, נכון? גדול המחטיאו יותר מן האורגו, כך אומרת הגמרא במגילה. מחטיאו מוציאו מחיי העולם הבא, אורגו מחיי העולם הזה.
ממילא לא אומרים הלל אם נכנסת מהרשות העות'מאנית או האנגלית, הבריטית, לבין הרשות היהודית שגם מחטיאה אותך. מילא הם הכתיבו אותך. החשמונאים לא היו אטרקציה. אני לא מבין. א', אתה יודע מה? אם באמת מדינת ישראל... הממשלה חוטאת, אבל היא לא מחטיאה. בטח שהיא מחטיאה. לא, גזרו את הפאות של התימונים, ומיליון ספרדים ממרוקו שהקפידו על מצוות, אז עכשיו מיליון ילדים מבית הספר חילוניים, זה נקרא גאולה זה? אז זאת השאלה. אז אני אומר שנייה. החשמונאים גם לא היו אטרקציה. המלכות החשמונאית לא הייתה אטרקציה, היא לא הייתה דתית. אז אתה עכשיו בא בראייה, כן? יש ראייה ויש סברה. אתה בראייה, אנחנו מסכים שיהיה אותו בסברה, כי עם ראייה זה יותר. אתה אומר, הנה, גם החשמונאים לא דתיים. הם גם לא החזיקו מעמד הרבה שנים ואתה עדיין מתייחס לזה כהצלה. החשמונאים לא דתיים, מי שיסתכל בדברי הם לא דתיים, הם לא דתיים, ואומר לנו למעלה 200 שנה, כן? אפשר לומר שבדור הראשון הם היו צדיקים. מה? אפשר לומר בדור הראשון הם היו צדיקים. לא, אבל הרמב"ם לא מדגיש את זה, כן? וחזרה מלכות לישראל למעלה 200 שנה. לא, רבותיי, אני רוצה לטהר את המושג ההלכתי שפה, לטהר באלף. נאמר באופן עקרוני, כן? דבר שלא יכול להיות וכולי, אבל זה עוד שאלה אמונית. נאמר, מדינת ישראל נחרבת. ממשיכים לומר הלל בה' באייר? לא. למה לא? כמו מגילת הענית. כמו חנוכה. כמו חנוכה. כמו חנוכה. מה אתה רוצה? מה? כמו מגילת הענית, לא, אתה מדבר על סוף פרק שני במסכת תייניס, נכון? בדף י"ז עמוד ב' אומרת הגמרא שהייתה מגילת תענית ועשו תמימים טובים, נכון? זה לא להתענה בהון ולא למספד בהון. ואומרת הגמרא שבגלל שקרו דברים רעים באותם ימים, נגיד מאלף עד ח' בניסן, ניצחו חכמי ישראל את הביתוסים, במחלוקת שלהם לגבי קורבן התמיד. אומרת הגמרא, עשו יום טוב, כן? ולא להתענה בהון ולא למספד בהון. אומרת הגמרא, הואיל ובאותו יום עצמו נעשו גם דברים רעים, בסדר? באותו יום עצמו. נעשו גם דברים אחרים רעים, אז חזר הדין המקורי שמותר להתענה בהון ולמספד בהון, כן? אני מכיר את זה, כי לא למדתי תענית, אני מכיר ממסכת שבת, כן. אבל ממה שאני הבנתי דף. בנושא שלך, בפרקים של חנוכה, שמביאים את סוף... דף כ"א, נו, כן. אז ממה שאני שמעתי זה שהיה את מגילת הענית, ורק חנוכה ופורים נשארו מהמגילת הענית, אבל שאר הדברים בטלו כי... השאלה למה? כי בטלם... לא, כי כל השמחות במגילת הענית היו לא ציבוריות, הן היו פרטיות של קהילות... לא, אני אומר, גם אם לא היו ציבוריות, אבל הגמרא במסכת תענית אומרת למה הם התבטלו. היא אומרת, כי באותם ימים עצמם קראו גם דברים רעים, אז מילא אסור... ועולם לא קראו גם דברים רעים בחנוכה, לא, אז אומרת שלא. בכל מקרה, אז מה, בשואה היו דברים רעים גם ב... לא, אבל דברים ספציפיים מפורסמים שההרעה שלהם התפרטה ליום הזה. אתה מבין, אני אומר, בכל מקרה נחזור. עכשיו, כי איפה לציין בחנוכה? טוב. דבר טוב, כן. למרות שאני אגיד לכם את האמת, אתם חייפים. תמיד אני לומד בבית הכנסת, ולפעמים יש לי צרה, ואני ממשיך קצת ללמוד עד אחרי השעה שאני מקציב לעצמי, ובאחד בלילה, 2 אני יוצא מבית הכנסת. וככה עם התיק שלי והספרים שלי ביד אחת, עם התיק, ככה לראות רב גדול וזה, אז אני רואה את הבחורים יושבים ככה ליד הקיוסק, יש לנו קיוסק שפתוח עד 3 לפנות בוקר, כן? אז הם יושבים שם, אז כל פעם שזה קורה לי, או הרבה פעמים, לא כל פעם, אז הם מתחילים לדבר איתי קצת בענייני אמונה וזה, הם יודעים בתור אני הרב שלא מאמין באלוהים, כי הסברתם שאלוהים שלהם זה אלוהים שלי, בקיצור, אז אני הרב שלא מאמין באלוהים, עשו פרסומת שם בכל האזור שיש רב שלא מאמין באלוהים. בקיצור, אז מה? לא, אני כבר ידוע, כאילו, אחד תפס אותי באמצע החוב, תגיד, אתה מכיר את הרב של בית הכנסת? אני אמרתי לו, כן. שמעתי שהוא לא מאמין באלוהים, זה נכון? אז, נכון, כן. אז, בקיצור, טוב שתפס אותי ולא מישהו אחר, כן? זה, אנשים לא הבינו את זה. בקיצור, אז, איפה הייתי? אז דיברתי איתה, אמרתי להם, שאלתם, אני מנסה קצת להכניס בהם אמונה, באופן בסיסי, שאלתם, אתם רוצים להתגייס, אתם 17, אתם רוצים להתגייס? אמרו, בטח, אנחנו רוצים להתגייס, למה? תראה, תרמו לנו, אנחנו צריכים לתרום. אמרתי, שנייה, אם עכשיו היית גר בארמניה, והיית שם 17 שנה, 18 שנה, והיו שומעים עליך, גם היית רוצה לשמור? אז אתם קצת להתבלבל, כי אצלם זה מחלק משהו אזרחי, כזאת חובה אזרחית, כן?
משהו טכני כזה, חברת אחדות גדולה כזאת, משהו אזרחי. אז מה שנייה, ואם מחר יש מלחמה נגד ארמניה, אז ההוא ש18 שנה בני שמרה עליו, אז בגלל זה הוא נלחם נגדך, אתה הולך להרוג אותו והוא הולך להרוג אותך. וזה רק בגלל שאתה גדלת פה וגדל שם, אתה מבין? כי אתה הולך להרוג מישהו, מהסיבה היחידה שהוא גדל שם. זאת אומרת שאם אתה היית גדל שם, בעצם אתה היית נגד החברים שלך. בקיצור, מה יצא? יצא שכל טכני וחיצוני. אתה מבין את החשבון? כן? אז אני אומר להם, אתה נגד צבא? לא נגד צבא, אני בעד שאתה מתגייסו לצבא, הם כאלה חיילים, זה פיקוח נפש. לא, אני אומר, כי אני חושב, מה יקרה ליום שאתה תעמוד עם הרובה מול האויב שלנו, ואז תגיד לו, שנייה, למה אני צריך נגדך? אנחנו יכולים להיות חברים, נכון? ואז אם כולם יעשו ככה, אז בסוף הם יהרגו אותך. זה מאוד מסוכן. זה מאוד מסוכן, כי זה מה שיקרה. אז הם מאוד נבלים מזה. יש, אפשר לסמוך על הצבא, ברוב המקרים אפשר לסמוך על ה... לא, זה לא נכון. יש אנשים שגם באמצע מלחמה אמרו, אנחנו לא מוכנים. כן? יש כאלה, אבל... יש כאלה, זה פיקוח נפש. זה הגרעין הקשה. אגב, אל תשכח שלצערי ולצערנו הרב, צבא ההגנה לישראל הקדוש, באמת, הוא מסכן חיילים, כן? מסכן חיילים. ממש פיקוח הנפש של כל חייל וחייל, בגלל שהוא לא רוצה, הוא פוחד מה יגידו ומה זה, ולא דווקא במישורים ציבוריים, לפעמים גם מוסר מלחמה מעוות אפילו של הלוחמים בעצמם, כן? לוחמים בעצמם, יש כאלה, ממש יש דבר כזה. בקיצור, לא ניכנס כרגע. אז, אבל היסוד הוא, אז אומר הרב עובדיה, יש חינוך חילוני, ואלפי ילדים לומדים, ולא יודעים, אבל גם קמו הרבה מאוד ישיבות. ומצד שני, אי אפשר למעין מהטוב הגדול של הרבה ישיבות, וזה מכל מקום, אין זו גאולה שלמה, כי יש גם הרבה חילונים, ריבונו של אלוהים, קודם כל. החילוניות התחילה בחוץ לארץ. קודם כל, חילוניות. מי שמגיע לארץ ישראל, קודם כל באופן טכני, בוא נלך במישור שלו, כן? בזירה הזאת, כביכול בשטח הזה, באופן טכני, ברור שמדינת ישראל היא הופכת את עם ישראל ליותר יהודי ממה שהוא היה בחוץ לארץ, נכון? חוץ לארץ זה התבוללות. כאילו, מה אתה חושב? שהיית במרוקו כל הזמן, וההשכלה הייתה מגיעה לשם, וכדרך אגב, אצל המרוקאים, ההשכלה הגיעה קודם, נכון? רב דיבר איתך על זה. אצל המרוקאים, ההשכלה הגיעה מוקדם. אני מכיר מרוקאים שאמרו שכבר במרוקו הם חיללו שבת. כן? זה לא שארץ ישראל הפכה אותם לחילונים. העולם, יש השכלה, ומה נעשה? יש אינטרנט, ויש עיתון, ויש מדע, ויש תקשורת. אז כן, אז יותר זוהמה נכנס לעם ישראל, וזה התחיל בגרמניה, והמשיך לשערי אירופה, ומשם לעמדת המזרח, כי זה מה שקרה. טוב, זאת הסיבה מלכתחילה שקמה התנועה... לא, התנועה הציונית קמה אחרי! לא התנועה הציונית. תנועת ההשכלה קמה בגלל שהתנועה הדתית קצת התרחקה, וזה גם גרם לקיצוניות של התנועה הדתית. אבל זה לא קשור למדינת ישראל, כן? חוץ מוודאי של ישראל מגדירה את מדינת עם ישראל, כן? היום עושים סקרים, האם אתה יותר יהודי או יותר ישראלי, כן? בסדר? אז גם תקשרו אליי, כן? ואני אמרתי להם שאני לא יהודי, אבל אני מרגיש מאוד ישראלי. שאלו אותך, למה אתה לא יהודי? אמרתי, אני כהן, אני לא כהן, אבל הוא של טלפון. אני כהן הוא לא משבט יהודה, הוא משבט לוי. אז שאלו אותי, מה זאת אומרת? אתה לא יהודי. אמרתי, מרדכי יהיה יהודי, הוא יהיה שייך לשבט יהודה. אבל אני לא שבט יהודה, שבט לוי, איך אני יכול להיות יהודי? חי בבנימין. לא משנה, הבנת בנימין. אז אמרו לי, שנייה, אתה לא מקבל את המושג יהודי כמה שמסמל את העם היהודי? לא, אמרתי, אני יודע שמסכים זה עם ישראל, זה עם יהודי. מה, אנחנו עם של דת? אנחנו עם של לאום. נכון שהלאום שלנו והתורה שלנו, הכל זה אחד. קיצור, כבר סיפרתי את הסיפור המסורתי, נכון? לא, כשהתחתנתי, הגעתי בחוקות ל-11, כניסה ב', אז אשתי נתן ללמוד, ברוך השם, גם היום נתן ללמוד, ואני למדתי בבית עד שעה 4 בצהריים, כאילו צריכים עד ב-4 לנסוע להורים שלה בחשמונאים, לקחת אוטובוס. אז בינתיים אשתי עשתה ירדה למטה, קניות וזה, ואני נשארתי בבית, למדתי, הטלפון מצלצל, אשתי התקשרה אליי, אמרה עוד רבע שעה תרד למטה, אני מגיעה, כן, עם הדברים, תעזור לסחור. שנייה אחרי שנטרוק את הטלפון, מתקשרים אליי. אומרים, שלום, מדברים מחברת, אחת חברות הטלפון, נגיד, סתם, ממציא כרגע, סתם לשאל תקום. אז זה, אם יש לך 10 דקות לסקר קצר. 10 דקות, אמרתי, טוב, אשתי מגיעה עוד רבע שעה. אם יש פה הזדמנות לעזור, היא ממש התחננה שאני יענה, כי היא מאוד צריכה, אמרתי, אני קצת עסוק, וזה, אמרו, לא, תראה, זה חשוב לי, אני רוצה לסיים את העבודה, וזה. אמרתי, בסדר, ניתן לך 10 דקות.
3 שאלות. א', איזה חברת פלאפון יש לך? אין לי פלאפון. לא היה חברת פלאפון, באיזה חברת פלאפון היית משתמש? לא יודע, אמרת שאני אגיד סלקום. טוב, סלקום. עכשיו, לפי דעתך, איזה חברת טלפונים יש לזה שירות הכי טוב? אמרתי, אין לי פלאפון. לא היה לך פלאפון, איזה חברת טלפון יש לזה שירות הכי טוב? אמרתי, סלקום. טוב, תן ציון 1 מעד 10 לסלקום. אמרתי, 10. ואז, לקראת הסוף, שאלות אחרונות. איפה אתה גר? אמרתי לה, ירושלים. איך אתה מגדיר, במה אתה עוסק? אמרתי, אני אברך, אני לומד כל היום תורה. אז היא אמרה, במה אתה עובד? אמרתי, אני לא עובד, אני לומד רק תורה, תורתי אומנותי. אז היא שאלה אותי, עשת צבא? אמרתי לו, לא. בן כמה אתה? בן 22. אז בקיצור, ככה, כל הנתונים, הוא נשמע חרדי לגמרי, כן? גר בגבעת שאול, בקיצור, הכל. מה אשתך עושה? אשתי בבית, בקיצור, הכל זה. ואז השאלה האחרונה, איך אתה מגדיר את עצמך? חילוני, מסורתי, דתי או חרדי? אמרתי, תראי, אל תכנסי איתי עם זה, איך הוא ינסה את זה טובה, תראה, אני חייבת לענות לזה, היא עושה לי, אני חייבת לענות, זה. אמרתי שאולי אחר, משהו כזה, אתם יודעים, שיש אחר, זה. אמרה לו, אין אחר. אמרתי, טוב, אז תכתבי מסורתי. היא אמרת, מסורת. תראה, אני חייבת לשאול אותך, אמרת שאתה גר בירושלים, שאתה לא עובד, שאתה רק לומד תורה, שלא עשת צבא, שאשתך בבית, כן, כל הדברים, זה. אתה לא מסורתי, אתה חרדי. אמרתי, דיר בלקום, אני עוד שנייה מגיע אליך, שובר לך כל העצמה. אני חרדי? אני חרדי? אני צועק. סליחה, אבל לפחות דתי. דתי? מה, אני נוצרי נראה לך? את לא מתביישת? התחיל לצעוק. אני מסורתי, תרשמי מסורתי. תראי, אם אין לך מאמין, הייתי רושם מאמין, אבל אין לך מאמין, אז תרשמי מסורתי. מה זאת אומרת מסורתי? השתגעה. אז אמרתי, תראי, חרדי זה אחד שחרד. אני לא חרד בשום דבר. לא חרד, מה אני אעשה? לא חרד. לא חרד. טיפלתי בזה פעם לחרדות, סתם. אין לי חרדות. אתה אומר, צריך להיות חרד מהשם. אני צריך לאהוב את השם. אז אולי תקריא לי אהובי, או חרדי, או אמוני, או מצפה לישועה ציפוי. לא יודע, יש הרבה דברים. דתי. מה זה דתי? דתי, דת, מסגרת. אני מסגרתי, אני לא אוהב מסגרות. חילוני, תראי, אני מאוד אוהב את החול, אבל אני לא רק חול, לא חילוני. גם קודשי לא הייתי מסכים. יש לי גם גוף, גם נשמה, שני חלקים, אני לא יכול, לא דבר אחד. מסורתי, זה נשמע משהו כזה. אני עושה רק מה שהאבא שלי לימדו אותי. מה? רק מה שאבא שלי לימדו. כן, כאילו, מסורתי. אומרים לי לשמור, אני עושה. כתוב ברמב"ם, אני עושה. כתוב בשולחן ערוך, אני עושה. כתוב בשולחן ברורה, אני עושה. שמע על המסורת. יש פשוט. אז היא אומרת, אתה יודע שמסורתי היום זה לא איך שאתה מדבר. אמרתי, למה? גם הם עושים מה שהם מבינים, אני גם עושה מה שאני מבין. אני מבין, מנסה להיות יהודי טוב, לאהוב את עם ישראל. טוב, בקיצור, זה היה הסיפור. לימים, זה כבר הדר ישמע ממני, שבאתי לבית כנסת שלנו בתל בורג צפון, אז היום הראשון שהגעתי, זה גם היום הראשון שבית כנסת זה נפתח. כן? ואז הגיע הגבאי, זה שתרם את רוב בית הכנסת. שזה כמה מיליון טובים, ודיבר על ההתרגשות שלו שכבר 10 שנים הם פועלים לבניין בית הכנסת, עם כל הפוליטיקות והעיריות והכספים והכל, ולמרות שאנחנו, בית הכנסת הוא לא בית כנסת דתי, כי רוב הציבור הוא ציבור בכלל מסורתי, אנחנו מאוד מאוד שמחים, הוא אמר, נכון שיש כמה דתיים, אבל הרוב הם מסורתיים. אחרי זה אני עמדתי לדבר, ואמרתי, תראה, אני לא יודע שאמרת דתיים למי התכוונת, אבל אני גם מסורתי. אני גם מסורתי, לא יודע למה אתה אומר, אני מסורתי. כל אני בלור רפורמי וזה, כן? אני מסורתי, אני שומר על המסורת. יש אחד ששומר באופן חלקי על המסורת, יש באופן מלא על המסורת, אבל כולנו מסורתיים, רוצים, אוהבים את התורה, את ישראל, ועושים מה שהם יכולים, את המקסימום שהם יכולים. במקרה, אצלי, המקסימום שאני יכול, זה יותר מה שאתה עושה, כולנו מחוברים, כולנו זה... בקיצור, אז זה אגב מאוד קנה את האנשים, זה עושה לי ממש ככה עין טובה שאני מסורתי. אגב, הם יודעים שאסור להגיד לי שאני דתי, כאילו, הם מתלבטים. טוב, הרב הוא דת... בקיצור, יש כל מיני דברים כאלה. נחזור. אני לא מבין. כשמדינת ישראל קמה, אין דבר כזה מדינת ישראל דתית או מדינת ישראל חילונית. יכול להיות מדינת ישראל צדיקים או מדינת ישראל של רשעים, כן? אין דבר כזה דתי או חילוני, זה המצאה, לא כתוב בתנ"ך והייתם דתיים או והייתם חילוניים. כתוב, ושמעתם את כל מצוותיי, ואם לא אתם רשעים, מצוין. ישראל שחטא ישראל הוא, גם מדינה כולם רשעים.
זה לא מדינת ישראל? זה לא ממוות לחיים? גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. תראה, זה נכון שהמחטיאו לוקח לו את העולם הבא, וההורגו לוקח לו את העולם הזה. כי זה להגיד שלכן אין פה הצלה מוות לחיים, כי יש בישראל בדברים רעים, זה לא קשור, אנחנו הצלנו. הוקמה מדינת ישראל, עם ישראל חזר לחיות, עקום, לפני זה עם ישראל היה מת. לחיות עקום, החיים מיישרים אותך. מת, אתה הולך ומתנבל. אז חזרנו לחיים. אני לא מבין למה חיברו... מה? הגמרא לא אומרת לך, מה תפור? שמה? שעדיף מת מאשר חי עקום. זה עדיף, אבל זה ברמת הפרט, כן? ברמת הפרט, וזה שאמרתי שזה חורז כל הזמן, אם אתה שואל אותי מה עדיף, שאני אהיה בעולם רשע, או שלא אהיה בעולם? אז אתה לא נוח, אתה שואל נברא, שנברא, נכון, זה נכון. אבל אתה שואל מה עדיף, שיהיה ישראל בעולם? שיהיה עם ישראל בעולם? שהסדר האלוקי יחזור, שיכול להיות שעם ישראל בעולם, אז ממילא עם ישראל בריא. אז עכשיו אפשר לטפל טיפול אמיתי במחלות הרוחניות שספגנו בגלות, כן? הרי מאיפה הגיעו כל הדתיים? מהגלות. מפה קיבלנו את המחלה, אז דתיים, חילוניים, הכל הגיע מהגלות. חזרנו לארץ ישראל וכל מדינה נהיינו עם. עם זה דבר הראשון שהוזכר ביחס לעם ישראל. צדיקים הרשעים, זה כתוב אחרי זה. אבל העם זה דבר הראשון. העם הזה יש לו נשמה, הנשמה עוד מפקה בו, המפקה מן הסתם, מהאור שבהחזר למוטב, יש הרבה דברים. אבל קודם כל להיות חי, להיות קיים, והבריאות של כלל ישראל היא העיקר, כי בלי ישראל אין כלום. אתה מבין? בלי ישראל אין תורה בכלל, כן? בלי ישראל אין תורה. הרי מה עדיף? שעם ישראל לא יחזור גם אין דבר כזה, אי אפשר להפריד בין השתיים, שעם ישראל חוזר לארצו ואין תורה, כן? אי אפשר, כי אם אתה מבין חשבון כללי ציבורי, אז אין הבדל בין האומה, כן? לבין חזרת חיי הרוחניים, זה היינו אח. אתה מבין מה אני אומר? אין. זה הסתכלות של פרטים. בצד הפרוטים עדיף להישאר בגלות. אם תשאל אותי, מה עדיף להיות יהודי שומר מצוות בגלות, או להיות יהודי לא שומר מצוות בארץ ישראל? שאלה מצוינת. היא לא פשוטה בכלל, למה? בגלל שהוא יהיה יהודי חילוני בארץ ישראל, אז ממילא יקרה לו מה שקורה להרבה יהודים חילונים, וזה שהוא ירד בארץ. הוא גם לא יקיים תורה וגם ירד בארץ. ואם הוא יהיה יהודי דתי מחוץ לארץ, אז יש סיכוי שהמאור שבהחזר לא מותר, בסוף הוא יהיה לארץ ישראל. אבל זה מצד ההבנה שזה בזה ולא זה אי אפשר, כן? אגב, יכול להיות הפוך, שאם הוא יהיה יהודי דתי בחוץ לארץ, בסוף יקרא לו, לא יתבולל, בסוף יקרא לו מה שקרה להרבה יהודים דתיים בחוץ לארץ, שהם היום, מה שנקרא, התנועה הנוצרית, הם היו מאוד דתיים. בסוף הם עזבו את כלל ישראל, התפללו למקום אחר, אומר הכוזרי, פסקה, פרק, מאמר רביעי, פסקה י"ג, שמתפללים לחוץ לארץ בכלל, תופסו להם כל מיני אלילים, כל מיני דתות. זה מה שקורה. כשאתה מתרחק מארץ ישראל, מהחיים הבריאים, אז אתה לאט לאט מתנוון. אם אתה תופס שהדת זה מצוות שהאלוק ציווה אותי, ואני עושה אותם בכל מקום ברמת הפרט, אתה צודק. אבל אתה מבין שזה טבע החיים של עם ישראל, אז אי אפשר לעשות החלוקה, זו חלוקה לא נכונה. בטענה האחרונה של הרב עובדיה, כן? באופן כללי משתמשים בעיקרון הזה בהלכה? שמה? גדול המחטיא יותר מהורגו, כי נגיד... יש מחלוקת ראשונים בשאלה, אני שומע. יש מחלוקת ראשונים, תסתכל, פרק 1, 2, 3, 4, 5, 6, בראשית, פרק ה' פסוק ט' או פרק ט' פסוק ה', אני לא זוכר, אני מבולבל בזה. תסתכל שם בדעת זקנים מבעלי התוספות, הוא מביא שם מחלוקת בין הרב שוחט התינוקות לבין מישהו אחר שחלק עליו. בעלי התוספות ידעו... הרב שוחט התינוקות? כן, היה הרב שוחט התינוקות. שהוא שחט 80 תינוקות ביום אחד, כמו ששטח שרק 80 מחשפות ביום אחד, 80 תינוקות ביום אחד, שרצו הנוצרים לקחת אותם, הנוצרים שם בצרפת, לקחת אותם ולהפוך אותם לנוצרים. אז הוא שחט את תינוקות אחד-אחד. לקח ילדים קטנים, לקח סכין, ושחט 80 תינוקות ביום אחד, וחברו הרב השני צעק עליו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? והוא ענה לו, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו! וכשהם ילכו את הנשמות האלה, הם יעקרו אותם מן העולם הבא. אני מוכן למסור את עצמי שאני אקרא רוצח, ובלבד להציל אותם לחיי העולם הבא. ומה שאני עושה זה אמת, זאת ההלכה.
כי אני מציל אותה מהריגה מחיי העולם הבא. איך זה הלכה אם זה לא... יש ספק של עבודה זרה? מה? למה ספק? למה ספק? כי יכול להיות שהם לא ייקחו את זה. מה זה? תראה, אתה עכשיו נכנס לשאלה, האם... כי זה יעריך ואני אעבור, אני מצוין מיוחד. תראה. זה גם... אתה עכשיו שואל, האם... במצבים של חילול השם, יש מצבים שאומרים יהרג גם ב... אני חושב שהשאלה, האם עבודה זרה לא הלכתית, כמו אסלאם, שהיא לא איסור הלכתי של עבודה זרה, האם זה גם יהרג ואל יעבור? יש בזה מחלוקת ראשונים. הרמב"ם והמאירי אומרים שלא, אבל הרדב"ז, פשוט הרדב"ז, סימן שמ"ד, ומאוד קל לזכור כי זה סימן שמד, כן? הרדב"ז, פשוט הרדב"ז, סימן שמד, הוא כותב שכל, ככה לא תפילדה כדרך אגב טוב, שגם הכוזרי סובר, שכל נטייה מטבעם של ישראל, כן? מהטבע שכאלה כפירה, או חיים לא על פי השייכות לישראל ותורתו, זה עבודה זרה, כן? לכן, להאמין באלוהי, לעבוד עבודה זרה בשיתוף, הרי יש רמב"ם בפרק י"ג של הלכות, לא, אין פרק הלכות, זה מסתיים בפרק י"א, בפרק של הלכות איסורי ביאה. בפרק י"ג של הלכות איסורי ביאה כותב הרמב"ם שגוי בא להתגייר, אז מודיעים אותו קצת מצוות קלות וקצת מצוות חמורות, גמרא במות דף מ"ז, ואומר רמב"ם, מה זה מקצת מצוות חמורות? כגון עבודה זרה, שבת ועבודה זרה, סתם, סדר מאוד מעניין, אבל הוא אומר שבת ועבודה זרה. אז כולם שואלים, גם בני בנימין ועוד, שואלים את זה מריץ חיות, שואלים איך אתה אומר שבס ועבודה זורה? מילא שבס ושמר שבת חייב מיתה, אבל עבודה זורה גם אסור לגוי, נכון? אז מה צריך להודיע אותו את איסור עבודה זרה? הרי איסור עבודה זרה גם אסור לו קודם, נכון? זה לא אומר שהוא יודע. לא, בסדר, אבל כשאומרים לו שאיסור עבודה זרה לגוי זה גם כן יהרג ואל יעבור, נכון? הוא מת על זה אחרי שזה נוח. אז מה צריך להזהיר אותו? תראה, אתה בא לעם ישראל, יש פה מצוות חמורות, כן? אתה אומר, מצוות קלות, מצוות חמורות, בשביל להסביר לו מה זה תורה, אז תורה זה גם, כן? אז עונים האחרונים, אף על פי שלגוי מותר עבודה זרה בשיתוף, כן? זה אומר לעבוד לשמש, ודרך זה לעבוד הקדוש ברוך הוא, לעבוד הקדוש ברוך הוא דרך השמש, לישראל זה אסור. זאת אומרת, יש דברים שהם לא עבודה זרה במישור ההלכתי, עובדה שלגוי זה מותר, כן? בסדר? מצד שני, הועיל וזה לא אמונת ישראל, אז זה נקרא עבודה זרה. בסדר? אז שאלה כמה מרחיבים את זה, הרדב"ז מרחיב את זה לגמרי, ואומר שגם להיות מוסלמי זה עבודה זרה מצד המהות של ישראל, והרצוי לתת גם הכוזרי. בכל מקרה עבודה זרה, הוא אומר, המחטיאו להיות חילוני, להיות אפיקורס, לכפור בהשם, לכפור בי"ג עיקרים, כן? זה מחטיאו. בסדר? וגדול המחטיאות הם נהרגו. הרב שוחט התינוקות הסכים איתו. הוא אמר כן, השני הוא לא הסכים איתו, ואז השני, הרב שחלק על הרב שוחט התינוקות, הוא אמר אם הלכה כמותי, ימות אותו רב שוחט התינוקות במיתה משונה, ובאו גויים והפשיטו אורו מעל בשרו, ושמו חול בין אורו לבשרו עד שמת מאיסוריו. כן? ואז יש מחלוקת בין האחרונים, האם זה בגלל שאותו אחד קילל אותו, או זה בעצם המסירות נפש שלו, שהוא קיבל כבר עונש בעולם הזה, כדי לזכות לחיי עולם הבא, כי גדול המחטיאות תמיד גואל, אתה ממש גדול המחטיאות, אז בואו נהרוג אותך, אבל פה, כן? זה. אבל בכל מקרה, כך כתוב שם, בדעת זקנים לבעלי התוספות, פרק ט' פסוק ה' כמדומני בספר בראשית. בסדר? על פרשת נוח, שם זה מוזכר. בכל מקרה, זה הטענה של הרב עובדיה, אני לא מבין את זה. זה שני דברים. טענה האחרונה של הרב עובדיה, יש עוד שתי טענות. אני אגיד לך טענה האחרונה, היו הרבה הרוגים במלחמת העצמאות, גם אצל גויים, וידוע שרצו המלכים לומר שירה, מעשה די טובים בים, לא אומרים שירה, אז הרבה ערבים מתו במלחמת העצמאות. אבל לא תסכים את זה. מה? מה? בספר מטה משה לתלמיד המהרש"ל כתוב שהסיבה שלו הוא מהלל ביום טוב האחרון של פסח, למרות שהיה נס קריעת ים סוף, זה בגלל שמתו הרבה מצריים. בגמרא, זה הייתה במדרש, לא? בגמרא מובא שזה בגלל שהם חילוקי קורבנות. בגמרא מובא שתי עדות. בגמרא מובא שתי עדות? כן, שתי עדות. מובא שתי עדות. מעשה עדות שירה, מובאים שתי הדעות. תסתכל, אני כבר אגיד לך את זה מסכת. סנהדרין, 1, 2, 3, 4, 5, 6 מ"א.
בסדר? ואם אתה רוצה, תסתכל במסכת אבות, פרק ד' משנה כ"א במהר"ל שם. בסדר? על המשנה, שמואל הקטן אומר, בנפול אביך אל תשמח. בסדר? תסתכל שם במהר"ל, הוא מביא שם את הגמרא ודן בזה. בסדר? ככה אני זוכר, אני אומר אני זוכר, אבל תבדוק את זה בעצמך, כי כבר קראו פעם שטעיתי, לא מאוד מדויקים, אני אומר על פי הזיכרון. בכל מקרה, רבותיי, אז זה הטענה של הרב עובדיה, אבל אפילו אם לא ניקח את הגויים, מתו הרבה מישראל. בסדר! מתו הרבה מישראל פרוטים! כן? זה באמת, זה הרב עובדיה לשיטתו, שיש עוד פעם, שהפרטים והכלל, אין לו מושג, כן? אבל אם זה תחיית ישראל הציבורית, הלאומית, אבל לא, יש גם הרבה ראיות גם. ביציאת מצרים, חמישית יצאו. זה לפני החמשת הרשעים, שהם היו גורמים רעה לישראל. יש גם מדרש שאומר שגם בים... בפרק ג' של גבורות השם, שהוא כותב איך יכול להיות שהרשעים מתו, כן? הוא אומר, הואיל ועוד אין אומה ישראלית, אז הרשעים האלה הם לא נקראים חלק מעם ישראל. בסדר? ובחנוכה גם כן. שמה? היה להם מתים. זאת אומרת, הם לא ניצחו בלי נפגעים. טוב, אני לא יודע את ההיסטוריה של חנוכה, כמה מתים היו להם, אבל היסוד הוא, עוד פעם, כמדומני שזאת נקודת החילוק. האם אתה מסתכל על האומה, הציבוריות, תחיית המתים הציבורית שפה? אין לי עוד... מה נגיד בתחיית המתים? ברמח"ל כתוב שבתחיית המתים, גם מי שחי יצטרך למות ואז לקום לתחייה עוד פעם. כך זה ברמח"ל בדרך השם. אז מה, בגלל שהרבה מתו, אז לא נאמר הלב. זה חלק מהחלק. זה לא נתן את התשובה. תשובה שלי? כן. לא תשובה שלי, זה לא תשובות, אני לא דוחה אף אחד, הרב עובדיה כבודו במקומו מונח. אני אומר שאלות, לא תשובות, אני שואל שאלות על הרב עובדיה. אני לא מבין, זה שמתו הרבה אנשים, למה זה לא סיבה לומר הלל? הרי מיתת האנשים הללו, היא הייתה הדרך לתחייה הלאומית שלנו. שמה? שטביעת המצרים בים היא זו שהצילה אותנו. לא, אז יש איזה כל מדיני, אז הרב עובדיה כבר מתרד שם, שביחס למצרים, כן? ביחס למצרים, המלאכים לא אומרים שירה, אבל לנו מותר לומר שירה, וזה לא כי אמרתם משה. בסדר? בקיצור, זה שגויים מתים. הרי לפי זה גם איך קוראים לזה? נו, גם במגילה, כן? גם במגילה הרגו שם בשונאיהם, הרגו שם אלפים. אז מתו הרבה גויים, נו, אז איך אתם אומרים שירה? לא אומרים שירה אבל בפורים. אבל צריך לומר, מאוד שצריך לומר שירה, ולא מבין את הסיבה הזאת לא לומר שירה. אתה מבין מה אני אומר? בסדר, ועדיין. עדיין, אני אומר, זה לא קושייה. אם היו הרגים הרבה משונאים בארץ ישראל, היו הרגים שירה. מה זה עוד פעם? אני גם לא מבין בפורים. בסדר, זו משנה, אז מפורים ראייה. אז תירוצו שהמלאכים לא אומרים שירה. לא תמיד הגמרא מביאה את כל התירוצים. ראינו גם מפרשים, גם בגמרא עצמה, שלפעמים היא אומרת שהיא לא מביאה, שהיא קיצרה. הגמרא לא חוסכת... לא, סבבה. אז מרשות למה? לא, בסדר. יש גם מקומות בגמרא שהיא אומרת שהמשנה קיצרה, או שהגמרא בעצמה מקצרת. ואם הראשונים כתבו את זה, אז זה נכון. אבל אם כל הראשונים וכל האחרונים עברו על הש"ס, אני אומר לך, הם עברו על הש"ס, כן? הם עשו את זה טוב, ואף אחד מהם לא הקשת הקושיה. אני מסכים, אני מקבל, אני לא... מה? מקבל. יישר כוח.